אז אנחנו במפגש מספר 12 עם איה אלון המקסימה שלנו. היא פותחת לנו את עונת הקיץ החמה, ואין כמו להזמין את איה להאיץ את הקצב ולהטיס אותנו, כי זה מה שאיה עושה. אני חייבת להעיד שההיכרות שלי עם איה היא מסע. פשוט חשבתי איך אני אגדיר את הבן אדם הזה, כי אין מילה שמתארת אותה. אז בסוף חשבתי זה פשוט מסע, כי כל שיחה, כל פגישה, כל דבר שאני עשיתי איתה, זה מתחיל באיזושהי נקודה אחת, וזה מסע מרתק שלא יודעים לאן גם תגיעי. כאילו, היא לוקחת אותך למקומות של דמיון ושל עשייה ושל רגש, שפשוט את לא מתארת לעצמך, ואת מוצאת בסוף באיזושהי נקודה אחרת לגמרי. אז אני רוצה, אנחנו חברות מאוד טובות, וכמו שחברות טובות עושות, הן יודעות להביך גם אחת את השנייה בפומבי, אז אני רוצה להביך אותך. הבכת יפה עד עכשיו. בזה שאני אציג את ההתכתבות הראשונה שלנו עם איה. זה, ככה התחילה התקשורת בינינו. הייתה הרצאה, ואני כל פעם ראיתי אותה מחבה, מדליקה את המצלמה, הולכת, חוזרת, ואני כותבת לה, והיא שירה מיקרופון, וזה, אני כותבת, מה קורה לך שמה? וזאת ההתכתבות שהייתה, ומאז אנחנו התאהבנו אחת את השנייה, ובקורס של שיטות מחקר, אנחנו החלטנו לעשות מחקר מאוד מסובך של סופגניות, וכמו שאתם רואים, אפילו במקרה של סופגניות, שזה דבר הכי, הכי, הכי פשטני, איה לקחה אותנו למקומות מאוד יצירתיים, וזה היה פשוט אדיר. המחקר הבא היה הרבה יותר פשוט, כבר על חיסוני קורונה, ושם כבר לא היה לנו כל כך הרבה יצירתיות, אבל עדיין. ועכשיו אנחנו עושות את גם העבודות ברשתות חברתיות של אמיר שניידר, על אונוטוק, על המיזם שלנו, כי בעצם מה שעשינו זה הקמנו קהילה, ובקורס של אלון אסגל, על דיזיין תינקינג ולין סטארט-אפ ואג'ייל. ומה שקרה, אני רוצה לספר שבוע שעבר, כשעשינו, היינו צריכים לעשות מצגת, וחגית פה, היא גם חלק מהקבוצה, היא ראתה את זה, היה לנו איזשהו ויכוח ואיזשהו, הגענו לאיזושהי נקודת משבר, ואני לא יכולתי, ופרשתי מהשיח, והייתה סיטואציה מאוד מאוד מתוחה. ואיה הייתה שם כמישהי שפשוט עטפה אותנו, וניסתה לחבר, ובכל זאת שזה יצליח. וכשאני יצאתי מתוך השיחה, היא המשיכה והובילה את זה, ולמחרת כשהצגנו את זה, היינו אחת הקבוצות המצליחות, ויותר מזה, המרצה אמר ש... חלק מהעבודה שאנחנו עושים זה לפתור משבר בתוך הקבוצה, ושזה טבעי וזה יכול לקרות. ואני הייתי גאה בנו שדווקא איה היא זאת שהיה לה מספיק סבלנות, וזה היה יום מאוד קשה מבחינה אישית בשבילה. כולנו היינו עייפים, והיא קמה באותו יום מאוד מוקדם, והיה לה יום מאוד קשה. ועדיין מצא את הכוחות כדי לעשות את הדבר הנפלא הזה, זה רק מעיד על האופי של הבן אדם הזה. אז זהו, אני רציתי להגיד במילה אחת, לא יכולתי, אפשר לדבר עוד הרבה עליה, אבל זה מפגש שלה, אני מעבירה לך את הבמה, את יכולה לשתף את המסך עם הצ'קבוקסים למטה, את זוכרת? זוכרת. זה שלך. מהמם. אז אני שמחה שאתם פה. השם של המפגש שלנו היום זה איך הפסקתי לפחד ממכירות, או המותג. רגע, רק תעשי את הצוגה. רגע, סליחה, נכון? זהו. זהו. הדבר הזה לא מפריע כבר. איך הפסקתי לפחד ממכירות, או המותג הוא אני. אז קודם כל, היי לכולם, אנחנו נתחיל קצת בהיכרות קצרה. כי חלק מכם לא מכיר אותי מאוד לעומק, וחלק יותר מדי לעומק, אז נעשה ככה השוואת נאזן. אז אני איה אלון, אני בת 47, אני אישה,
אני אימא, אני רעיה, אני בת, אחות, כלה, גיסה, היי גיסתי. אני סטודנטית לתואר שני בקריה אקדמית אונו, שזאת בעצם הפלטפורמה שמארחת אותנו, ותודה רבה על זה. אני מגדירה את עצמי אדם פוליטי, פמיניסטי, תל אביבית שגרה ברמת גן, ואני גם שחיינית חובבת. בעבר הייתי בתנועת נוער בשם צופי ים, הייתי מדריכת נוער וריכזתי גם שבט במסגרת התנועה הזאת, אבל מה שמעולם לא עשיתי, זה לא הרציתי בפני אנשים. ואני שקר אם אני אגיד לכם שאני הבנתי מה תניה רוצה ממני, כשהיא פנתה אליי ואמרה לי שאני צריכה לכתוב הרצאה, אמרתי לה, מה הקשר, מה את רוצה ממני? והנה אנחנו כאן, אז אני ממש מתרגשת ואני ממש שמחה שבאתם להיות איתי פה ולשמוע על איך מפסיקים לפחד מאנשי מחירות. במקצוע שלי אני אשת מחירות ושיווק, חלק מכם עבדו איתי, חלק מכם לומדים איתי ויודעים פחות או יותר מה אני עושה היום. אני למעלה מ-20 שנה בתחום האירועים, התפקיד הראשון שלי באירועים היה בעצם מנהלת מחירות בקייטרינג, אחר כך ניהלתי מספר צוותי מחירות במגוון של אולמות אירועים, ובעצם התפקיד האחרון שלי לפני הקורונה היה מנהלת מחירות באקספו תל אביב. עכשיו מישהו מכיר את עצמו, מה זה אקספו, איפה זה אקספו? אז אני אגיד לכם שאתם מכירים את השם הזה בטח בתור, את המקום הזה בתור גני התערוכה או מרכז הירידים. מכירים? אתם יכולים לענות, זה בסדר, יכולים לפתוח מיקרופונים ולענות, וגם כמובן לעצור אותי ולשאול שאלות אם יש. אז אקספו זה מה שהיה בעבר גני התערוכה, אבל אני מתעקשת על אקספו, ואנחנו נדבר קצת על אקספו היום גם, כי א', עבדתי שם 8 שנים, זו תקופה הכי משמעותית שעבדתי בכל מקום שהוא, ובית זה שם שאני נתתי למקום הזה, אני הצעתי אותו בתחרות עובדים, שניסו לפתח את המותג הבינלאומי של מרכז הירידים בעצם, והשם הזה התקבל, ואני מאוד מאוד גאה בזה, אני חושבת שזה שם מאוד מוצלח. במסגרת התפקיד שלי באקספו, בעצם התמקדתי בשני סגמנטים מרכזיים, שאחד מהם היה מפלגות פוליטיות, והשני היה המגזר החרדי דתי. אתם לא מתארים לעצמך מה זה להיות תל אביבית שמאלנית, שהלקוח הכי גדול שלה, סליחה אליאב, הוא מפלגת הליכוד. אבל ככה זה אנשי מחירות בעצם, כל מה שמעניין אותנו, זה עמלה מהלקוח, איך אומרים? לכסף אין ריח. מכירים את זה? יפה. אז אני עוברת לשקף הבא. מישהו מכם שמע פעם את המשפט הזה? מבחינתי תשבו כל היום בים העיקר שתמכרו? יש פה אנשי מחירות, אני יודעת, אז מי שמע את המשפט הזה? אתם מוזמנים להגיד? כולנו שמע. נו, תעלי, וכמה פעמים באמת ישבת בים? אני באמת ישבתי בים ומחרתי. מלא, נכון? לי לא יכולה לשבת בים, האמת. אני לא יודעת מה איתכם, כשאני הולכת לים אני יושבת בים, אני מתרכזת בים. בשביל לעשות עבודת מחירות צריך להקשיב, צריך להתרכז, צריך להיות מאוד מאוד שרפ. לא משהו שאפשר סתם לשבת בחוף הים ולעשות, אבל המשפט הזה זה משפט שהרבה אנשים אוהבים להגיד אותו. עכשיו אני מראה לכם סרט קצר. רגע. הבא. רואים? שומעים אותם? שומעים, בסדר. Selling Israeli product, selling... Oh, oh, sir, sir, come no, over thank you. Here, thank you. No, no, look I don't, at no, the no, cart no, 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 no. and don't, choose not the interested. Product not you interested. want. You Please, see this? Sir. This is oil straight from the Holy Land of okay, Israel. Really not interested, sir, I'm just out of my way. Sir, is this your wife? Yes, this is my wife. What does it have to... What do you want? You love your wife? Yes, of course I do. I love my wife. You buy the oil? No. You put the oil on your wife's face. Tomorrow you wake up in the morning, no more ugly wife. What? What are you out of your mind? No! Let's no, not take you. It! Forget this. I'm leaving. I'm leaving right now. Okay, okay. No more stupid people product. What? You see, I give you now the new product. I don't care about any product. Straight from products. The Holy Land. This is called Chol. You buy this straight from the Dead
Sea of the Dead Salt. No, it isn't. Israel. No, it isn't. It's from the. It's from when Moses was in the Torah. You dug up a huge hole behind you. I can tell. I can see it. No. No. Yeah, it is. No. No, it's not genuine. It's not when genuine. Israel this is sad, hole. Okay? When Moses was in the Tanakh, he stand on the hole and he like that. He go to really? The other side. Really? Of did the Moses sea. Visit this mall? Is this how this happened? And did he visit that fountain right over no, there? No. So no. Yeah. What? I understand there from you that you want a new product. No, no, I don't. How did you get that? What did you say? I'm giving you a smart people product. You see this bag of air? This bag of nothing, you mean? No, this makes this bag no. filled up with nothing. You buy this air. It's like a Bach. You take what the hell air. Are you talking about? It's a bag filled with nothing. There's not even air in it. This it's is it's, air. It's a sandwich bag the Holy with nothing. Land. It's not even sealed. It's nothing. It's open. Even if there was air, it would go. Air, are you anti-Semitic? No, I'm not anti-Semitic. Listen. You no. are no, anti-Semitic. No, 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 no. You hate the Jews. No, shut up. And shut you up, want shut up, shut up. Me to shut die. Up. Fine, fine, fine. So fine, you not fine, buy any fine, product fine, I'll buy, from... Fine, I'll buy the air. I'll buy the goddamn air. How much is it? This is $20 for the air. $20? I'm not paying $20. What are you out of your mind? Oh, okay. I see you clever. So for you, I am mukhaning to download the price. $40. $40? That's $20 more than you offer the... No, Sir, I'm not... Fine, okay, okay, I'll buy it. How much did you say it was? $20? $25. $25, fine, $25, fine. $30. $30. $40. Stop upping the price. I'll give you $25, okay? Okay. $25. $25 okay. for a bag of nothing. Here, asshole. Thank you, kind sir, and good luck with your ugly wife. He's a fryer. Selling Israeli. סליחה? איפה אנחנו? אוקיי, אז ראינו קצת סרטים על אנשים שעושים מחירות. בואו נדבר על מה אנחנו חושבים על אנשי מחירות. שומעים אותי בסדר? כן, שומעים טוב, רק אם את יכולה את הבר של הזום להזיז למעלה, כי הוא טיפה למסתיר, כן. בדיוק. אוקיי, אז מה אנחנו חושבים בעצם על אנשי המחירות? קדימה, מה שעולה לכם בראש, תזרקו, תרשמו בצ'אט. בואו נפתח את זה, בואו נדבר קצת על מה אנחנו חושבים על האנשים האלה, בסדר? קדימה. אני חושבת שאנשי מחירות, כאילו אני לתפיסתי מחלקת אותם, יש את האנשי מחירות המעצבנים, כמו לדוגמה, היום בבוקר היה לי איזה אחד כזה, איי קרן מדבר בלה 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 מלוטו שלי, הייתי רוצה, תקשיבי, אני אפילו לא מחכה שהוא יסיים את המשפט, אני מנתקת, אין לי הערכה לבן אדם, שכאילו אני אפילו לא אומרת לו, אני עסוקה, ולעומת זאת יש את האנשי מחירות, שמתי שאני צריכה אותם, אז אני הרבה יותר בקשב מלא, כמו אם אני קונה מוצר חשמלי או משהו כזה, אז הם די מחולקים אצלי, אני יכולה עוד להמשיך לעוד שלושה סגמנטים שונים, אבל זה בעיקר, או מעצבנים או אני צריכה אותם. אני צריכה אותם, מעולה. עוד מישהו רוצה לומר? מה שאני רואה בצ'אט, אני אגיד לך, שקרנים, שקרנים, מניקים, תחמנים, נודניקים, תחמנים, חלקלקים, חופרים, נודניקים, ארמומים, בהרגשה שמנסים לדפוק, אינטרסנטים, קשה לסמוך עליהם. הבנת את הכיוון. וואה, טוב שעשינו את ההרצאה הזאת. כן. אין אף מילה אחת טובה לאנשי מחירות שם כטניה. הם תמיד נראים טוב, הם יפים. יפים. יפים זה חשוב. אפשר להגיד חופרים. חופרים לפעמים זה טוב. יש לי מילה טובה, כמה מילים טובות, הם צריכים להיות מאוד חכמים. מאוד מאוד חכמים. מתוחכמים. ויש דברים שפשוט רק הם יכולים לעשות, כמו למכור מוצרים, מה שהרבה אחרים פחות מצליחים. אז מקצוע מאוד קשה ומאוד לא מתגמל, כי כשנגמר החודש, מתחיל חודש חדש, אתה צריך למכור שוב פעם, מההתחלה הכל. אז... מהמם, טלי, תודה. מי עוד רוצה להגיד משהו? הנה, מזל כתבה חברותיים, זה כבר משתפר. טוב, מזל זה באמת. אין עלייך. אוקיי, אז... רגע.
יש לנו פה מפה קטנה של חשיבה, של תכונות של אנשים, שבעצם מה אנשים חושבים על אנשי מחירות. באמת, כמו שאתם רואים, הרבה מופיע פה מהדברים שאמרתם, שקרנים, גרידים, רק העמלות שלהם מעניינות אותם, חלקלקים, מוכרים כערך לאסקימוסים, שמעתי לא מעט בזמן שבעצם עבדתי על המצגת הזאת, ראיינתי כל מיני אנשים, וכערך לאסקימוסים היה ביטוי שבאמת לא שמעתי הרבה זמן, והופיע לא מעט. מהצד השני גם אמרו פה חכמים, מתוחכמים, רק הם יכולים, חברותיים, עומדים ביעדים ורבליים מאוד, קריזמטיים, יצירתיים, זאת אומרת, יש לנו בעצם ספקטרום די רחב של תכונות שאפשר לשייך לאנשי מחירות, ואנחנו הולכים, לדבר על זה. עכשיו, מי פה אמר שקרנים, גרידים וכו? מי, סליחה, בוא נתחיל להפוך. מי אמר חברותיים? מזל. מי אמר קריזמטיים ויצירתיים ודברים מהסגנון הזה, טלי? מעולה, אתן מבחינתי קיבלתם כבר את החומר, אתן יכולות לסיים את ההרצאה, אתן לא חייבות להישאר. עוד שאני אשמח. לעומת זאת, את השקרנים, גרידים, כל אלה שאמרו, טניה, תרימו ידיים רגע, טניה, צלמי את המסך בבקשה, כי גם אתם מדברים ואלימות קלון. סתם, אני צוחקת, לא נעלבתי אישית. אנחנו לא משחררים מפה אף אחד לפני 9:15. חלק מהעניין פה זה לשבש אנשים ולשבור סטיגמות, זה מה שאנחנו עושים. אז באתם למקום הנכון. זה בדיוק מה שאני הולכת להגיד עכשיו. אנחנו נדבר היום על מה זה להיות אשת מחירות, מה השינוי שקרה בתחום הזה, גם מבחינה תפיסתית כמו שאתם רואים פה, וגם מבחינה של איך השתנה התפקיד בעצמו, מה צריך בשביל להצליח במקצוע הזה, ואיך כל זה בעצם מתקשר לניהול מותגים. אתם איתי? זה מקווה שיהיה לכם מעניין. כמו שאמרתי, מוזמנים לעצור ולשאול שאלות מתי שתרצו. אז אנחנו בעצם עושות תואר, יש פה רק בנות מהתואר בינתיים, נכון? אנחנו עושות תואר. יש גם את נאדר. סליחה, נאדר, לא שמתי לב, אהלן, סליחה. אהלן בעצם... מוסה, אהלן, נאדר. אהלן. כיף שהצטרפת. תודה, כיף. אנחנו בעצם בתואר שלנו מדברים המון המון על שיווק. אנחנו מדברים על זה ששיווק, זה בעצם המטרה של האנשי שיווק היא להגדיל את משפך ההזדמנויות של החברה, לייצר יותר לידים. ההגדרה האקדמית שלמדנו במגוון רחב של שיעורים, מדברת בעצם על פעולות שמחברות בין העסק לבין הלקוחות הפוטנציאליים שלו, על ידי בעצם ביצוע של ניתוח, של אסטרטגיה וכמובן קביעת פעולות טקטיות. זאת אומרת, בעצם שיווק זה המאסטר פלן, היד המכוונת, החלק הרחב יותר של המשפך. לעומת זאת מחירות, מה עושים אנשי מחירות? התפקיד שלהם הוא מאוד מאוד ברור, התפקיד שלהם הוא להביא את הכסף הביתה, הוא לסגור עסקאות, בעצם השורה התחתונה של העסק, להכניס כסף לעסק, מכוונת בסופו של המשפך הזה, זה אנחנו, אנשי המחירות, יושבים שם ומנתבים את הכסף חזרה לעסק, אחרי שאנשי השיווק מוציאים אותו על קמפיינים וכל מיני פעולות אחרות. אני בכלל רואה את זה לא בתור משפך, אלא בתור לופ, איזשהו מעגל כזה של פעולות שבעצם אנחנו עושים יחד, אנשי השיווק ואנשי המחירות, ומייצר לנו בעצם גם שיפור של הביצועים בכל סבב כזה. זאת אומרת, זה לא מתחיל באיש השיווק ונגמר באיש המחירות, יש איזון חוזר בין המחלקות האלה, כדי באמת למטב את ההצלחה של העסק. סוגי מחירות, אנחנו יודעים שיש מחירות פרונטליות, שיש אונליין, מי לא אוהב להזמין באונליין, שיש מחירות טלפוניות, זה הסוג הכי גרוע, תאמינו לי, גם את זה עשיתי, והכי, זה המתחרה השני של מחירות טלפוניות בזוועה, זה מחירות מדלת לדלת. בעצם המחירות הכי פחות איכותיות, כי אתה, כמו שקרן אמרה מקודם, נופל על אנשים והם לא מבינים לך מה אתה רוצה מהם. אבל בעצם מה אנחנו עושים בכל אחת ואחת מהפעולות האלה, מהסוגים האלה של מחירות, גם בפרונטלי וגם באונליין וגם טלפון וגם במחירות מדלת לדלת אנחנו עושים? אני רוצה להכיר לכם פה את סף גודין, אני מתה עליו באופן אישי, אני חושבת שהוא אחד הגורים הגדולים של עולם השיווק היום, וסף גודין אמר משהו מאוד יפה, הוא אמר שאם לא היינו צריכים את אנשי המחירות שירימו את השואו, בעצם היה אפשר לשלוח פשוט ממו ולהסתפק בזה. וזה בעצם אומר שאי אפשר בלי אנשי המחירות. אני לוקחת את זה לכיוון של אנשי המחירות הם חיוניים היום בעולם החדש שצריך בו שואו לא פחות מאשר
בעולם הישן שנעשה בצורה הטלפונית או בצורה של דלת לדלת, גם בפרונטלי, גם באונליין, גם כשאתה נכנס בדלת אצל מישהו ורוצה למכור לו משהו, אתה צריך להרים שואו, אתה צריך להרשים, אתה צריך לרגש, אתה צריך להביא לו איזשהו ערך מאוד מאוד גדול בשביל שהוא באמת יקנה ממך, כי אחרת אתה עוד נודניק שמתקשר אליו בטלפון. אז טוב, מחירות אמרנו מתקיימות בכל מיני אופנים, אונליין, פרונטלי, אני יכולה למכור לשכנה שלי למטה שיש לי את הפגישה העסקית ביום ראשון בבוקר, נגיע גם לזה, אני יכולה למכור בטלפון, אני יכולה למכור בכל מיני דברים. והשור, כמו שאמרנו מקודם, באמת חלק מאוד מאוד חשוב מהעניין הזה, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם קצת באמת על מה עושה מנהלת מחירות, איזה דברים ביום יום שלה הם תחת תפקיד, תחת הגדרת התפקיד שלה, גם אם זה פורמלית וגם אם זה לא פורמלית. אז קודם כל יש את מחירות כמובן, כי יש את מחירות באקספו, מכרתי ביתנים ללקוחות, אם זה חברות של אמזון, גוגל, ועד למפלגות כמו כחול לבן, וישיבות תורניות, ומגוון מאוד מאוד רחב של לקוחות, המחירה זה בעצם הגדרת התפקיד. אבל במסגרת המחירה אתה עושה ניהול מסע ומתן, שזה אומר שאתה בעצם צריך להבין מתי להתקדם, מתי לחתוך, מתי להיות מאוד מאוד רגיש לנושא, זה תורה בפני עצמה, יש קורסים על ניהול מסע ומתן, זה לא טוב יאללה בוא נשב ונקשקש קצת, באמת מצפים לך להיות מאוד מאוד מקצועי, להבין נתונים ולדעת לנהל את זה בצורה מאוד רגישה ונכונה. אם צלחתי את המסע ומתן עם הלקוח, אז בדרך כלל יש החתמה של חוזים. עכשיו פה אני כבר עוברת בתור מנהלת מחירות לעבוד במחלקה המשפטית, כי בעצם הלקוח מתקשר אליי, שואל אותי שאלות על החוזה, אני צריכה להבין בדיני חוזים מסחריים באיזשהו אופן, אני צריכה לדעת מה להגיד לו, אני לא רוצה לגמגם. אז מחלקה המשפטית ויחד עם אנשי המחירות בעצם עושים הרבה מאוד עבודה על איך לעשות חוזה נכון, איך להנגיש את החוזה ללקוח. באקספו נגיד היה בהתחלה כשהתחלתי לעבוד שם החוזה של 4 עמודים, לקוח מקבל דבר כזה, חוטף חום, אומר תודה, אני אלך לסגור במקום אחר. קיצרנו את החוזה, הנגשנו אותו, זה חלק ממה שעבודת האגף שלי של המחירות והשיווק עשה מול המחלקה המשפטית, כדי בעצם להחתים יותר חוזים. גביית תשלומים זה גם חלק מדברים שעשינו, וזה בעצם כבר אני מתחילה לעבוד במחלקה הפיננסית של העסק, אני מדברת עם הלקוח ביום יום, מה יותר טבעי מלהגיד לו, תשמע, שלחת לי את הצ'ק, לא שלחת לי את הצ'ק, הרי גם העמלה שלי תלויה בזה. ניהול והנעת תהליכים חוצי ארגון, זה משהו שהרבה מאוד מובל על ידי אנשי שיווק ומחירות בארגונים, לפחות במקומות שאני הייתי בהם. אם זה אומר לשבת בישיבות הפקה שכוללות קב"ט, מנהלי אירועים ו5-6 חברים חרדים ואותי בתלבושת של אולפנת בת יעקב, אם זה אומר לשבת עם מחלקת IT ולארגן בעצם תהליכים, להטמיע תהליכים של טכנולוגיות חדשות כדי לתמוך באנשי מחירות, ואם זה אומר להכין תוכניות עסקיות, לעשות ישיבות אסטרטגיות, לשבת על מצגות, להכין בעצם עבודה של שיווק. מה שעוד קרה באקספו לפחות, זה פיתוח מוצרים ומגזרים. מוצרים, אנחנו מדברים הרבה על מה זה מוצר ומה זה מותג בהמשך, מוצרים בעצם שאפשר למכור אותם. למשל, הרבה פעמים כשמגיע לקוח שאין לו חברת הפקה, והוא עושה איזשהו כנס ולא כל כך מבין בו, הוא צריך קצת יותר ככה שיעטפו אותו, לתת לו בעצם פתרון מערכתי כולל. למשל, על ידי חבילת סמינר שנותנת לו גם את האולם, גם את המזון והמשקאות, גם את ההגברה, הקרנה, התאורה, בעצם המון המון ספקים שהוא לא צריך להתעסק איתם, כי אנחנו, כאנשי מחירות, נתנו לו אותם בילט אין. במובן של מגזרים, אני מדברת על זה שלמשל, לפתח מגזרים שונים כמו להכניס עוד אירועים של מגזר חרדי ולהעלות את ההכנסות מהמגזר הזה, כמו לפתח, אם זה תקופת בחירות, יש הרבה עבודה בתחום הפוליטי, הרבה מאוד כנסים קורים באקספו תל אביב, וזה בעצם חלק ממשהו שכל אנשי המחירות בעצם נדרשו ביעדים שלהם לעמוד בו. שימור לקוחות זה מבחינתי ההצלחה הכי גדולה בתפקיד. אני חושבת שלשמר לקוח זה היה הדבר שהכי נתן לי הרגשה שהצלחתי במה שאני עושה. והיו לי לא מעט לקוחות כאלה, התמחיתי בכל מיני לקוחות בעייתיים שעברו מיש מחירות אחת לאחרת ונעצרו אצלי.
לא סתם המשרד שלי ישב ממש קרוב למעלית, ליציאה החוצה, אני התחנה האחרונה של כל מיני בעייתיים, וזה האימפקט של לקוח שעוזב, האימפקט שלו והעלות של להחזיר לקוח אחרי עזיבה, הם הרבה הרבה יותר גבוהים מאשר לקוח, להכניס לקוח חדש, זאת אומרת שזה המקום שבו העסק צריך להשקיע הכי הרבה, ולתת את מרב המאמצים של האנשים שעובדים מול הלקוחות אצלו, לשימור דווקא, ולא רק לפיתוח מגזרים שדיברנו עליו קודם. ניהול משברים זה גם עולם ומלואו, יש לנו לקוחות שלא הגיעו, שלא הגיעו עליהם חצי מכמות האורחים שלהם בכנס, משבר רציני, הבן אדם הפסיד המון המון כסף. היה לי יריד שהתקיים בזמן צוק איתן, כשטילים נפלו בתל אביב, ואזעקות פעם בכמה זמן בתוך היריד היו. היה לי לקוחה שהחשמל באירוע של הקרס, שנייה לפני שהמנכ״ל הבינלאומי של החברה היה צריך לבוא ולנאום בכנס שלה. זאת אומרת, הרבה פעמים שמחירות הוא בכלל סמי הקבאי, הוא מחבא שריפות ומנהל משברים, וזה המון המון character בשביל לעשות דבר כזה. מיתוג, אנחנו מדברים על מיתוג בעצם שזה כל הפעילויות שאנחנו עושים כחלק מחברה מסוימת, גם כאנשי המחירות וגם אנשים אחרים לצורך העניין, כדי לקדם את המותג בכל מיני רשתות חברתיות, מדיות וכו'. דיברתי מקודם על זה שכחלק מההעסקה שלי שם הצעתי את השם אקספו למנהלים שלנו, ובאמת השם הזה התקבל, וזה משהו שהוא ככה גם מייצר ערך לחברה, גם מייצר שייכות לעובד. אני חושבת שכשאפשר להכניס את העובדים לתוך התהליך הזה, זה נורא נורא מחבר גם את העובדים בחזרה למותג של החברה. וכמובן שהדבר הכי חשוב מבחינתי, זה הרגשה שהייתי חלק בכנס מוצלח, גם אם זה ועידה של 5,000 של אמזון, וגם אם זה כנס של ליגת ללטשה שמעודדת הנקה, שזה הכנסים שהמנהלי אירועים הגברים שלנו הכי אהבו בעצם. אז יש באמת כאילו בסופו של כל כנס כזה, יש את ההרגשה הזאת שוואלה, הייתי שותפה למשהו שהוא נורא נורא מעניין וחשוב וגדול, ויצרתי ערך גם ללקוח שלי, גם לחברה, וגם לשותפים בעצם שהם יכולים להיות ספקים שעבדתי איתם באירוע, הם יכולים להיות חברי דירקטוריון של החברה שאני מייצגת, הם יכולים להיות כל מיני אנשים אחרים שיש להם עניין בעצם בהצלחה של של הערך, של העסק. מישהו רוצה להגיד לי מתי אנחנו מוכרים? מתי מתבצעת מכירה? כל הזמן, כל רגע. אני. קרן. לא, סארי. סליחה, מאמי. אני פשוט תקועה רק את המסך עכשיו, אז סליחה. אין בעיה, נכון. כל הזמן. נכון, בדיוק. רוברט לואיס סטיבנסון זה בעצם, הוא לא איש מכירות בכלל, הוא בכלל סופר. הוא כתב, אני בטוחה שלחלק מכם זה מצלצל אם לא לכולכם, הוא כתב את טי המטמון ואת דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד, שזה ככה נורא צלצל לי יפה המשפט הזה. אני חושבת שכל אחד חי בזכות זה שהוא מוכר משהו, ואנחנו יכולים לקרוא לזה רגש, ואנחנו יכולים לקרוא לזה עסק, ואנחנו יכולים לקרוא לזה פשוט החיים. אנחנו כל הזמן באיזשהו תהליך של כך ותן, באיזשהו תהליך של איתור צרכים, של לייצג את עצמנו כלפי חוץ. יש לזה, אפשר לקרוא לזה מחירה, שזה כאילו לפשט את זה קצת, ואפשר לקרוא לזה, תכף נגיע לזה, לייצר איזושהי חוויה או רגש, בסדר? ובכלל, הספר של דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד בעצם הזכיר לי ששיווק ומחירות הם בעצם שתי ישויות מבחינתי, איך שאני מסתכלת על הדברים היום. העולם הוא בתהליך של טרנספורמציה. התפקידים פעם היו מאוד מאוד ספציפיים, והיום הם אחרים לגמרי. הם מתפתחים, הם עוברים אבולוציה. הראיתי לכם מקודם בשקף הקודם איזה דברים בעצם עשיתי כאשת מחירות, שלאו דווקא קשורים לקבל, להגיע להחתים חוזה ולקבל צ'ק, אלא קשורים לעבודה אחרת לגמרי. הרבה מאוד מהמקרים אנשים של מחלקת המחירות עושים גם שיווק. הם מאתרים פלחי שוק, הם מציפים צרכים מהלקוחות כי הם מכירים את השטח הכי טוב, הם מפתחים מוצרים, מניעים פעולות אסטרטגיות, וגם וייס ורסה, הרבה מקרים אחרים, אנשי השיווק גם עושים מחירות, מכיוון שהם מכירים את האסטרטגיה, את המוצר, את השוק, את כל בעצם מערך יצירת ההצעה ללקוח, והמטרה שלהם היא בסופו של דבר לייצר איתו מערכת יחסים, ללחוץ בסוף כאילו על הכפתור ולמכור לו,
זה רק המשך טבעי של מה שהם עושים. אז בעצם כל התפקידים האלה עוברים אבולוציה, אבל בבסיס אנחנו כולנו צריכים וגם רוצים למכור משהו למישהו. בכל רגע נתון יש באי-ביי 500 מיליון מוצרים למחירה, בסדר? שזה המון, באמת, כאילו, אני ניסיתי פעם להיכנס לאי-ביי וקיבלתי בלבול מהכמות של הדברים שנמכרים שם. אתה מסתכל על מוצרים שנראה לך שאף אחד לא רוצה לקנות אותם, ולמה שמישהו יקנה אותם? אתמול עשינו תרגיל מאוד מעניין בלמכור דאודורנט בריח טונה למשל, אבל מסתבר שיש שוק לכל דבר, ואנשים תמיד מחפשים את מה שהם צריכים, את מה שמתאים להם, כמו שקרן אמרה מקודם, ברגע שזה יהיה מוצר שיעניין אותך, אתה תהיה על זה. למשל, אחד המותרגים הישראלים הכי נמכרים באי-ביי זה סנדלים תנכיות, עכשיו ברור. מי שקונה אותם לא קונה אותם בגלל שזה מוצר נורא יפה או סנדל נורא נוח, נכון? קונה אותם בגלל שיש פה איזה רגש שהדבר הזה מפעיל אצלו, נכון? ואתם תגידו עכשיו, סבבה, אי-ביי, דיברת על אי-ביי, אין שם מחירה, זה הכל לחיצת כפתור, אין פה איש מחירות שמגיש לי איזה משהו מאיזה מכונה, נכון? אבל בעצם גם עבודת המחירות פה התפתחה אחורנית בעצם לתצוגה, לכל נושא השיווק שדיברנו עליו מקודם. אני חוזרת לסט גודין, אני ממש ממש אוהבת אותו כמו ששמתם לב, כנראה הוא באמת גורו. סט גודין אומר, אנחנו לא מוכרים מוצר בכלל, אנחנו מוכרים חוויה, אנחנו מוכרים רגש, אנחנו מוכרים קשר בין אנשים ומעמד. אז בואו נדבר על זה באמת, מה אנחנו מוכרים ואיזה תכונות צריך בשביל להיות איש מחירות טוב, אשת מחירות טובה. אז כדי להצליח בתפקיד אני אמנה חלק מהתכונות, ואתם מוזמנים גם להוסיף אם נראה לכם שיש, תרגישו עוד פעם חופשי, זה לא הרצאה, זה מפגש, כל אחד מוזמן ורצוי שיתבטא. והתכונות פה שכתבתי זה מחקרים בעצם שהוכיחו שזה תכונות שגורמות להצלחה של אנשי מחירות. לא את כולם אפשר לרכוש, אבל אני חושבת שאפשר לאט לאט לפתח גם את התכונות שנראות לנו הכי בעצם קשות. העובדה היא שאני הצלחתי הכי בקורסים המתמטיים של התואר הזה בינתיים, אז כל אחד יכול לפתח אצלו משהו שהוא לא היה בטוח בו, שהוא יוכל להצליח בו. אז בואו נדבר קצת על התכונות עצמן. אהבת אדם מבחינתי זה בעצם must, כאילו, אי אפשר לעבוד עם אנשים אם לא אוהבים אנשים. אני לא מדברת על לקוח משוגע שמצלצל באמצע הלילה או בשש בבוקר כדי לדבר על כנס, אבל לפעמים היכולת להכיל את הלקוח הזה היא בדיוק מה שהוא צריך ממך, ופה מתבצעת המחירה, כי הוא לא רק קונה את מה שאתה מוכר, הוא מתמכר למוצר שלך. ותאמינו לי, אני עשיתי 3 מערכות בחירות בשנה וחצי שלפני שהגיעה הקורונה. שיחת טלפון בשעה 12 בלילה, זה היה כל הזמן, דבר שבשגרה, אליאב איתנו פה. אליאב רוצה לספר קצת על איך זה היה לנהל קמפיינים של בחירות, באיזה טלפונים רצים, באיזה שעות, בין אנשי שיווק לאנשי מחירות. אליאב עוד פה? לא, לא. הוא פה, אבל הוא לא פה כנראה. יש מצב. טוב. אבל יש לי שאלה. אפשר לשאול? ברור. את אמרת שהלקוח מתאהב במוצר. כן. אבל הוא מתאהב במוצר שאת מציעה לו. נגיד אם מישהו אחר היה מציע לו את המוצר, הוא לא היה מתאהב. אז יש פה גם חיבור אישי שצריך לקרות, כמו דייט כזה. לחלוטין. נכון? ממש. בהחלט. ואנחנו גם תכף נדבר על זה בהרחבה, על כל הנושא הזה של איך איש המחירות בעצם הוא המותג בעצמו. זהו, אני אוסיף משפט, אם אפשר, רק להגיד שלפעמים זה גם במקרה ההפוך. את יכולה מאוד להתאהב במוצר, אבל איש מחירות לא טוב, יגרום לך ללכת 180 מעלות. נכון מאוד. לגמרי. את יכולה להיכנס לחנות מתוך רצון לקנות שמלה ספציפית? סליחה? אני אשמח באמת, אני לא רוצה לקטוע אותך, אז וחלילה. לא, לתן, תרגיש בנוח, טוב שאתה פה. הייתי רוצה גם להוסיף פה, באמת יש את העניין של הבנת המוצר והבנת הצורך, שזה נכנס תחת יכולת הקשבה, הבנת הצורך, אבל הבנת המוצר זה באמת מה שאנחנו מדברים עליו. לגמרי, אני מסכימה איתך, אני חושבת, אני יותר הסתכלתי על זה בתור יכולת אנליטית כלשהי, אבל זה בהחלט גם יכולת הקשבה.
יכולת הקשבה להקשיב ללקוח ולהבין מה הוא בדיוק צריך ממך, ובמובן הזה של יכולת הקשבה, תכף נחזור לאסרטיביות, אבל יכולת הקשבה צריך באמת, לא מה שאני עושה פה היום, אבל צריך הרבה יותר להקשיב מאשר לדבר. בכלל, הקשבה, אתמול בקורס של מוטי אמר דיברנו על זה בהרחבה, זה אחד המנבים הגדולים כאילו לקשר ולחיבור וליכולת לייצר מערכת יחסים עם מישהו. ברגע שאתה יותר בצד המקשיב מאשר בצד המדבר, ואני בתור רשת מחירות זה היה לי נורא קשה התכונה הזאת, כי אני מדברת כל הזמן, זה כאילו אני מתפרנסת מהפה שלי, להבין את זה לקח לי המון זמן, אבל ברגע שאתה מקשיב ללקוח שלך, והוא מספר לך שהוא בכלל CMO שמגיע מתחום של פיתוח מוצר, הוא בכלל לא מבין מה רוצים ממנו בתור איש שיווק, הוא בכלל רוצה להתרכז בצד של כמה המוצר שיש לחברה שלו הוא טוב, ואתה יכול להבין את זה, ואז לתת דגש כשאתה עושה איתו איזשהו פרויקט על המוצר, לאו דווקא על איך אנחנו נפלח את השוק, איך איזה, הקשב הזה הוא נורא נורא חשוב בעצם כדי לייצר את מערכת היחסים. אסרטיביות, טוב, אני חושבת שזה די ברור. במובן של אסרטיביות, הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי בתור איזשהו מתווכת בין הלקוח ובין החברה שאני מייצגת. כי הלקוח רוצה מקסימום מוצר במינימום מחיר. ומצד החברה רוצה מינימום מוצר ומקסימום מחיר, ואני בעצם כאשת מחירות מרגישה שאני איפשהו במין מדרגת ביניים כזו בין שני החלקים האלה, אני רוצה לייצג את החברה שלי כמובן, אני רוצה להיות עובדת נאמנה וטובה ולהקשיב למה החברה רוצה ממני ולהביא לה כמובן את הערך הכי גבוה שלי בתפקיד, דהיינו לצורך העניין כמה שיותר כסף, ואני מצד שני, כדי להביא את זה לידי ביטוי את הערך הזה, אני צריכה בעצם לבוא לקראת הלקוח, אני צריכה להבין מה הוא צריך, מה הוא רוצה, בדיוק איך אני יכולה להציע לו את הדברים שהוא צריך, כדי שנוכל בעצם לעשות עסקה ביחד. ופה זה לוקח אותי לסבלנות, לפעמים לוקח חצי שנה לסגור עסקה, לפעמים דיברת עם לקוח לפני 3 שנים ורק אחרי 3 שנים הוא פתאום חוזר אליך ויש לו איזשהו עסקה שהוא רוצה לדבר עליה. סבלנות משתלמת, חבר'ה, אנחנו לא פה לטווח קצר, גם במחירות אנחנו עובדים על מערכת יחסים ארוכת טווח, כי אחרת זה זבנג וגמרנו, אבל כשאנחנו מייצרים מערכת יחסים, ובשביל זה המון המון סבלנות ב-Leave Me, אנחנו בעצם גורמים לזה שהלקוח יחזור אלינו שוב ושוב ושוב, וגם יהפוך לחבר, לא רק ללקוח. ובמובן של פרטן... זה שליחות, נכון? זה שליחות בעצם. זה כמו סוכן ביטוח, הוא סוכן ביטוח כל החיים. אני חושבת שזה מה שבאמת מבדיל, כמו שקרן אמרה מקודם, שאיש אשת מחירות מכירה את המוצר שלה, והיא מכירה את הלקוחות שלה, והיא יודעת כאילו איך להתאים את הדבר הכי נכון, ואיך לתווך בין כל הגורמים בעצם שמעורבים בעסקה הזו, זה מוביל אותי פה ליכולת אנליטית, כמו שאמרו מקודם, היכרות עם המוצר, היכרות עם הצרכים של הלקוח, יש פה המון אנליטיקה, יש פה המון דוחות, המון נתונים שצריך לדעת, חישובים של עלות תועלת, של האם הכנס הזה בכלל משתלם לי לקחת אותו, יכול להיות שיגידו, וואלה, לא מתאים להכניס כל כנס, כאילו, לא מתאים, התקורות של ביצוע הכנס הזה לא משתלמות לנו, אנחנו נוותר עליו. וגם להפך, הלקוח הרבה פעמים אומר, וואלה, כאילו, אין לי, הוא אפילו לפעמים לא אומר בכלל, לפעמים הוא פשוט נעלם, ואז צריך לפענח, לשבת ולבדוק את הנתונים ולהבין למה הוא הלך ואיפה יכולנו לעשות את זה יותר טוב. וזה המון המון עניין של באמת חוסן נפשי, כי הכמות של הפעמים ששמעתי את המילה לא בחיים המקצועיים שלי היא אינסופית. יש את מכירות טובה, באמת באמת טובה. אני לא יודעת אם אתם יודעים מתמטיקה של הדברים האלה, אבל אשת מכירות ממש ממש טובה, מוכרת בין 25-30% מסך העסקאות שהיא נכנסת אליהם, שזה אומר ש-70% בערך היא לא סוגרת. וצריך להיות ממש חזק, לפעמים זה קשה, זה מתיש, זה נראה בלתי אפשרי, להמשיך הלאה ללקוח הבא. אני עבדתי כל כך קשה על העסקה הזאת, ראיתי כבר את ה... היה לי ניצוצות בעיניים וזה לא קורה, וצריך לאסוף את עצמך כל יום מחדש, את עצמך,
וכל אירוע וכל כנס וכל מחירה אתה נבחן מחדש, המוצר הוא חד פעמי אמנם, אבל המחירה לא. זאת אומרת, הלקוח צרח אותו, ואם הוא יקנה אותו או לא, זה תלוי המון המון במערכת יחסים הזו שיצרנו איתו, ולכן צריך באמת המון המון חוזק. צריך גם יצירתיות, כי יצירתיות בעצם זה הדבר שמוביל להמצאה של פתרונות. אנחנו יודעים שיש יום גשם שוטף, סבבה, אנחנו מחלקים מטריות ממותגות בכנס, נעשה מזה מה שנקרא לימונדה מהלימונים או לימונצ'לו, אני מעדיפה. הלקוח לא יודע להפיק, אנחנו נמציא לו חבילת סמינר שכוללת את כל מה שהוא צריך. אתם יודעים אבל מה הפקטור הכי חשוב באלתור, נכון? כן? מישהו רוצה לנחש? לאלתר בביטחון? מה זה? לאלתר בביטחון? זה חשוב, אבל הכי חשוב זה ניסיון, כי ניסיון גורם למציאת פתרונות שהם הכי הכי באמת מותאמים ומנוסים ונבדקו כבר בעבר, ובעצם נותנים את המענה הרצוי שהוא ווין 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 לכל הצדדים. ואנחנו מגיעים עכשיו לאמינות, שזה מבחינתי התכונה הכי חשובה של איש מחירות, וזה בעצם עושה את ההבדל הגדול בין אשת מחירות לאשת מחירות טובה. אמינות, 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 הדבר הכי הכי חשוב. כשאני מוכרת משהו בתור אשת מחירות, אני רוצה, אני חייבת להאמין במוצר, אני חייבת להאמין שהמותג הזה זה אני, ואני זה המותג, אני בעצם מייצגת את המותג הזה כל הזמן. אם זה לא לכתוב פוסטים פוליטיים ברשת, כשאני בעצם אשת המחירות שעובדת עם כל הלקוחות הפוליטיים של, של המותג שאני מייצגת, ואם זה לשמור על שפה מסוימת, ואם זה לייצר פשוט איזשהו חיבור ביני לבין מה שאני מוכרת בעצם, כי אני לא, אני כאשת מחירות שרוצה להחזיק מעצמה אשת מחירות טובה, לא יכולה למכור משהו שאני לא מאמינה בו, אני לא אמכור נגיד דאודורנט בריח טונה, אבל זה באמת ההבדל הגדול, ולפעמים אנחנו רואים הרבה אנשים, אנשי מחירות שלא יודעים את התכונות האלה, שלא מתחברים אליהם, ואומרים לעצמם בוא, מה אכפת לי? שיקנה את הדאודורנט בריח טונה הזה, זה לא מעניין אותי מה הוא ישים על עצמו, אבל הבן אדם הזה שלא, שמכרתי לו מוצר לא נכון, לא יחזור אליי, אז בעצם המיתוג הזה שאני רוצה לייצר, לא מתקיים עם, עם העסקה הזאת של המחירה. עכשיו אתם יודעים שההבדל בעצם בין מוצר למותג, זה הרגש. המוצר הוא מוצר, אנחנו קונים קוקה קולה, ואנחנו שותים אותה, וסבבה, וזה טעים לנו וזהו, אבל רגש, זה בעצם מה שהופך את המותג הזה ל... אני רוצה לשתות דווקא קוקה קולה ולא משהו אחר. ובשביל לייצר רגש ונאמנות של לקוחות, בעצם אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד, מאוד סליחה, מדויקים לצרכים של הלקוחות. כי כמו שאמרנו קודם, אם אני אמכור לו משהו שלא מתאים לו, לא תהיה פה... לא רק שאני יצר, לא יצר רגש, אני אולי יצר רגש שלילי, אני בוודאי ובוודאי לא יצר איתו מערכת יחסים ונאמנות. עכשיו, המערכת יחסים הזאת, המטרה שלה היא בעצם לייצר איזשהו בידול, איזשהו חיבור ביני ובינו, שמבדל אותי מאנשי מחירות אחרים, כמו שאמרנו קודם, טניה, את אמרת את זה. הרבה פעמים הלקוח רוצה לעבוד עם אשת מחירות ספציפית, כי הוא רוצה את המוצר שהיא מציעה, וכל אחת יכולה להציע לו את המוצר הזה, אבל הוא רוצה את מי שהוא מכיר ויודע שהוא יכול לסמוך עליה, כי עשתה לו את המחירה הקודמת כמו שהיה צריך להיות. אז זה גם בעצם מייצר מיתוג ובידול לאשת המחירות עצמה, כי בעולם של היום העובדים הופכים להיות מוצרים, אתם מכירים את זה בטח, יש טלנטים, יש היום, זה עולם של טלנטים, של מולטי טלנטים, של אנשים שרודפים אחריהם ממקומות עבודה בעצם, והם הופכים להיות קומודיטי, הם נחטפים כי יש להם ערך, והארגונים שמעסיקים אותם, יודעים בעצם שהם ייצרו להם, שהם קונים מותג, שהם ייצרו להם ערך ולהכניס עובד כזה או אחר לחברה, בעצם משפיע מאוד על איך אנשים יתפסו את המותג. היה, אני ממש אשמח שנייה להגיד על זה משהו אם אפשר. בטח. שתמיד מעניין אותי, בטח זה גם יצא לך בעבודות הקודמות שלך, איך אתם מתמודדים עם מצב שבאמת לקוח נורא התחבר לאיזושהי אשת מחירות והיא עזבה באיזשהו שלב, ומה עושים עכשיו? כאילו, איך עושים את החיבור הזה שוב? נראה לי באמת נורא מאתגר. כן, לגמרי. יש פה עוד חברות שלי מהעבודה שיכולות לדבר אם הן מעוניינות ולהגיד איך זה עובד.
המון פעמים עושים רישיפטינג בין לקוחות, זאת אומרת, יש מנהלת של מחלקה והיא אומרת, וואלה, כיום אני חושבת שאני אחלק את הלקוחות טיפה שונה, אלה עבדו עם זאת 8 שנים, בואו ננסה להעביר אותם למישהי אחרת, אולי זה ייצר יותר ערך לחברה. אולי אם אני 8 שנים לא הצלחתי להביא את הלקוח הזה לעבוד עם החברה שלי, ומישהי אחרת תקבל אותו ופתאום יהיה איזה קליק, את מבינה, זה גם עובד הפוך, זה לא רק עובד באיך נחליף מישהי איזה, אבל אין ספק, יש הרבה, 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 הרבה מאוד עניין אישי במחירה היום, היא מאוד מאוד אישית, אנחנו רוצים להכיר את הלקוח שלנו, אנחנו רוצים למצוא חן בעיניו, מישהו יחזור אלינו שוב ושוב ויקנה את, את הדברים שאנחנו מוכרים, אבל לא רק את הדברים שאנחנו מוכרים, שיקנה את מערכת היחסים איתנו. והשימוש במילה יקנה הוא מאוד איזה, מה שנקרא some of my best friends, זה אנשים שעבדתי איתם בעבר כלקוחות, והיום הם כבר הרבה מעבר לזה, זאת אומרת, אנחנו כבר עברנו את השלב של לקוח ואשת מחירות, אלא באמת הגענו למצב שבו הבן אדם יודע בדיוק שהוא יבוא אליי, והוא יקבל בדיוק את המוצר שהוא אפילו לא יודע כמה, כאילו, איזה מוצר הוא צריך לפעמים. זה הרבה יחסי אנוש. מה זה? סליחה שהתפרצתי, אבל זה הרבה מאוד יחסי אנוש. מי זאת? לימור? אכן. בואי תספרי באמת על הלקוח שלא רוצה. באת בדיוק בזמן, לימור היא לקוחה, שבדיוק דיברתי על לקוחות שהופכים להיות חברים, אז דיברתי על לימור, שעברה לעבוד היום עם רונית, שגם נמצאת פה היום. ואני רציתי להתפרץ ולהגיד, יש לי דוגמה לתת לך ולחזק אותך בנקודה הזו, אבל לימור נכנסה קודם ורציתי לתת אותה כדוגמה. כאילו הזמנתי את זה, דברו, דברו. ממש. אני פה כבר הרבה זמן, חברות. וואלה. לא לריב על מותגים, יש קו מותרים וגם אפשר לעשות מתיחת מותגים, הכל טוב, אנחנו, יש לנו מקום לכולם. ואני יודעת, לימור, שאת יודעת היום שאת בידיים הכי טובות שיש, אני מקווה שזה עונה על השאלה מקודם, מה שנקרא ב-real life, לבריאות. אז יש לנו פה שקף עם המון המון מותגים, כולכם מתחברים פה לאי אלו מותגים, אני מתארת לעצמי, אני חושבת שדיור ושונל זה ככה דברים שיותר מדברים אליי, יותר ממקדונלדס או קפסי, אבל כל אחד ימצא את עצמו פה, אני משערת. ויש פה עוד מותג קטן, מכירים את המותג הזה? לא, אה? יש לנו הרבה עבודה לעשות. אז רגע, רואים את השקף? טיפה לתזיזי את הבר, אם את יכולה. אז באמת, איך אנחנו הופכים את עצמנו להיות מותג? אנחנו בעצם יודעים שיש מספר דברים שצריך לעשות כדי להעלות את הרמה ולהפוך ממוצר למותג, כזה שאנשים יחפשו אותו, כזה שאנשים ידברו עליו. והדבר באמת אחד החשובים ביותר, זה להיות נוכח, להיות נוכח אם זה בכל מיני ערוצים, אם זה בעמוד בלינקדין או בפייסבוק או באינסטגרם או בטיק טוק, הכל כמובן תלוי לאיזה קהל אתם מנסים להגיע, אם זה להשתתף, כמו שאתם עושים היום, במפגשים, במיטאפים, בהרצאות, בכל מיני כנסים מקצועיים, אפילו אומרים שלכתוב הרצאה משל עצמכם זה חלק מהעניין הזה, אני חושבת שכל מותג טוב צריך חשיפה עקבית, כמובן בלי להציף, כן, בלי להפוך למאוס, אבל ככל שאנחנו מתקשרים יותר טוב את הנוכחות שלנו ואת היתרונות שלנו ואת ההישגים שלנו, וזה בדיוק הסיפור של נוכחות, כי אנחנו לא נתקשר הרי את הדברים שבהם אנחנו פחות טובים בדרך כלל, ככה בעצם גדל הסיכוי שלנו להתקדם ולהצליח ולהפוך את עצמנו למשהו שאנשים מדברים עליו, למישהו שאנשים מכירים אותו ושמחים בשבילו ומגיעים בשבילו להרצאות, תודה רבה לכם. זה מאוד מאוד חשוב להיות שם, להיות בכל הפלטפורמות שאתם חושבים שהמותג שלכם, או מותג מתחרה לצורך העניין, אפשר לבדוק מתחרים, צריך להיות בהם. בסיפור, אני אסתכל... להיות פרו-אקטיבי, לא לחכות שיבוא אליך, אלא להציע את עצמך. לגמרי. לבוא ולהגיד, הנה זה מה שיש לי להציע. לגמרי. ואפילו אם אתם אומרים לעצמכם, וואלה, אנחנו מי, כאילו... לא, זה לדפוק בדלת ולהיכנס, ולהיות חצוף, ולהיות חצוף ואיכותי, כן? לא סתם חצוף, חצוף עם קבלות. אבל לעשות את דברים שלא חשבת בהכרח שאתה יכול להרשות לעצמך לעשות, ווואלה, פתאום הם נראים הרבה יותר, אתה יודע, הרבה יותר קלים אחרי שאנחנו עושים אותם. כאילו, אני למשל ראיתי המון, המון חברים שלי מהתואר, לא המון, סליחה,
אני ראיתי המון מרצים שלי מהתואר שהם חברים של כל מיני אנשים שאני מכירה, והתחלתי לחשוב לעצמי, וואלה, להציע חברות למרצה, זה כאילו, יש לי המון הרת כבוד כלפי המרצים שלי, איזה קטע, למה שהם ירצו להיות חברים שלי? אבל השקעתי בזה, הלכתי והצעתי קודם כל חברות, שזה היה ככה לצאת מהאזור שבו היה לי נוח וקל, וקצת מלחיץ לפעמים, וראיתי לשמחתי שהם מאשרים ושהם מגיבים ושיש לי פתאום פיד הרבה הרבה יותר מעניין ונוכח ואני כאילו מכירה הרבה יותר אנשים שיכולים לעזור לי ולקדם אותי בזכות הדבר הפעות הזה של להציע, ללחוץ על כפתור פשוט, להציע חברות למרצה כזה או אחר או לאיש מקצועי שמאוד מאוד מעניין אותנו להכיר, תציעו, אתם לא מבינים כמה זה חשוב וכמה הדבר הזה הוא גם מתגמל אישית, כאילו הרגשה שאני פותחת את הפייסבוק שלי היום למשל, ורואה כל מיני הזמנות לכנסים, הרצאות מעניינות, אפילו סתם פוסט כאילו שכיף לי לקרוא. זה נורא נורא חשוב בנוכחות שלכם. עכשיו יש לי סיפור. סליחה רגע. אמרת פה שני דברים שלדעתי מאוד חשוב להדגיש. דבר ראשון זה להקיף את עצמך באנשים הנכונים, ולא לבזבז את הזמן שלך על מישהו שלא שווה את זה. נכון. ודבר שני, לגבי להתחבר, להציע חברות למישהו שנראה לך מפחיד, אבל יכול להיות שיקרה כל ההתלבטות הזאת, אם את זוכרת כשעשינו עבודה על חיסוני קורונה, זוכרת את הסיפור הזה שעצרנו בזה שלא ידענו אם ההשערה שלנו נכונה, ואז אמרנו, אנחנו לא רוצים סתם לחרטט, ואמרתי, רגע, יש לי מישהי, והמישהי הזאת, היא גם תעביר לנו כנראה מיטאפ, אני התחברתי אליה בלינקדאין, והיא עובדת בתחום, ואמרתי לה, תקשיבי, את לא מכירה אותי, אבל אני ראיתי אותך בהרצאה מסוימת, ואנחנו עושים עבודה בתחום כך וככה, מה את יכולה להגיד ספציפית על זה? והיא נתנה לנו את הנתונים, מלא. נתנה אותנו למקום הנכון, והיא אמרה, רגע, מאיפה השגת אותה? אז העבודה השנייה בטרימסטר השני כבר עשיתי עם נורה וקירה בתחום גיימיפיקציה עם החיסון, ואת העבודה הזאת אנחנו הגשנו לא פחות ולא יותר לרן וליצר. כן. אז אנחנו עשינו עוד צעד, אז לא לפחד, אנשים בדרך כלל מאוד רוצים. נכון, נכון. אנשים רוצים להתחבר, גם אם הם נראים לכם נורא high and mighty, בסופו של דבר הם אנשים ויש להם ערך שאתם יכולים לקבל מהם, וגם לכם יש ערך שאתם יכולים לתת להם, אז אל תפחדו, פשוט just do it, מה שנקרא. ואם אנחנו מדברים על just do it. אני רוצה להוסיף עוד משהו, איוס. בטח, בכיף. בהקשר הזה של המיתוג הוא אני, ואני זה המותג וכולי, אז בהמשך למה שאמרת, גם מאוד מאוד חשוב להיכנס לקבוצות מקצועיות רלוונטיות בפייסבוק ובאינסטגרם ובלינקדין, ופשוט להיות נוכח שמה להגיב לאחרים, לתת עצות, לתת מה שנקרא נתינה כזאת מקצועית, אפילו טיפים, אם אנשים רוצים להתייעץ, ומאוד מאוד חשוב להיות מה שנקרא בקהילות מקצועיות, להיות פעיל. נכון. בדיוק התוספת הנחוצה על העניין הזה של נוכחות. תחליטו שאתם שם, איפה שאתם מאתרים שיש צורך בכם ושיש לכם ערך, אתם שם. לא לפחד, כי בדרך כלל כמעט 90% מהאנשים שהצעתי להם חברות, אמרו, וואלה, בכיף, כן, למה לא? ופתאום נהיה לי פתאום נוכחות הרבה יותר גדולה בפייסבוק, והרבה יותר עניין, והרבה יותר אופציות, הרבה יותר פתאום הצעות עבודה, הרבה יותר דברים שעוזרים לי, נגיד, כמו שטניה אמרה בתואר, המון המון ערך שאני יכולה לקבל, שלא חשבתי בעבר שאני יכולה לקבל אותו, והעניין הזה של נוכחות הוא סופר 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 חשוב. ואני אספר לכם מבחינת באמת נוכחות איזשהו סיפור. אני נורא נהניתי לשבת בבית בקורונה, באמת, היה לי כיף. נחתי אחרי שנה וחצי של 3 מערכות בחירות, 12 בלילה, פריימריז, שמיימריז, היה לי כיף, מרה, לשבת בבית, לשתות קפה עם חברות, ללכת לים, כאילו היה לי כיף. ובזמן האחרון, ממש אחרי לא מעט חודשים שאני בבית, התגעגעתי לעבוד קצת, רציתי לצאת מהבית לתחושה שיש לי איזשהו ערך ועשייה, ובאמת לצורך זה הגברתי מאוד משמעותית את הנוכחות שלי ברשתות חברתיות, והרחבתי גם מעגלי קשרים באופליין, לא רק באונליין, זה גם חשוב.
ונוכחות שלי באירוע אחד שכמעט ולא הלכתי אליו, אירוע בכלל אופליין של איזושהי עמותה שהתנדבתי בה, מזל פה, וקרן ורונית יודעות על איזה עמותה אני מדברת. הם עשו, התנדבתי באיזושהי עמותה בקיצור, שקשורה לעולם האירועים, והם עשו איזשהו אירוע רמת כוסית לעובדים שלהם. ואני באותו יום שהם עשו את זה, הם עשו את זה ככה, גם זה היה אירוע די ספונטני, וגם באותו יום היה לי משהו, וכמעט ולא, כאילו, לא יודעת אם אני אלך לזה או לא, ובסופו של דבר עשיתי את ההתאמות המתאימות, ולהקה מזל ואני נסענו לשם, והיה גם אחלה אירוע, וגם בעצם ככה פגשתי את המעסיק הנוכחי שלי. זה בן אדם שאני מכירה אותו 20 שנה, למי שלא יודע, אני התחלתי לעבוד ממש השבוע בחברת הפקות, שעושה גם תוכן וגם טכנולוגיה בהפקות גלובליות מאוד מאוד מעניינות. אני השבוע עבדתי על כנס במיאמי, כנס ביוסטון, ואולי, אולי אם יהיה, אמן, תחזיקו לי אצבעות, כנס בתאילנד, שאולי סוף סוף אני אצליח להגיע אליה פעם ראשונה בחיי. וזה נורא נורא מרגש, באמת, כאילו, הנוכחות הזאת היא באירוע ספציפית, היא זאת שבגללה יש לי עבודה היום, בסדר? אז זה כאילו נורא נורא טריוויאלי, וכאילו אתם אומרים, טוב, מה, לא אלך, אני כן אלך, טוב, אני לא אעשה את זה, אני כן אעשה את זה. ובסופו של דבר זה שבאתי לאירוע, בפירוש, ייצר את העבודה שהיום אני עושה. כאילו, אני... כששרון, הבעלים של החברה שאני עובדת בדיספלי, הפקות, שמע שאני מחפשת עבודה, כי סתם הוא פגש אותי באירוע, ואנחנו חברים 20 שנה, כי אנחנו מאותו תחום, והוא אמר לי, רגע, מה זאת אומרת, אתה מחפשת עבודה? בואי, אנחנו נשב לתפור לך תפקיד. וזה מרגש, כי זה באמת משהו נורא נורא טוב שקרה, לא הגשתי קורות חיים, לא עשיתי מבחנים של עד המילו, שככה לפעמים נורא נורא מלחיצים, לפחות אותי הלחיצו בחשיבה הזאת על תהליכים של חיפוש עבודה, וזה קרה כאילו בצורה הכי הכי כיפית, הכי טבעית והכי ככה חיבור באמת באמת מדהים, ואני נורא מתרגשת מזה, אני נורא שמחה שזה שם, בטוחה שגם אתם שמחים איתי על זה, אתם יכולים לפרגן בכיף, חלק מכם פרגן מעל ומעבר לאחרונה ברשתות, ואני באמת חושבת שזה הרבה עניין של כאילו הייתי, פשוט החלטתי שאני באה לאירוע ובאתי וקיבלתי עבודה. וזה חלק מהעניין. סיפרתי לכם עכשיו על מציאת עבודה. סיפור זה דבר חשוב ביותר. ברגע שמותג מצליח לספר סיפור, הוא מצליח לגעת, הוא מצליח לייצר מערכת יחסים עם הקהל שלו. אני משקיעה במערכת יחסים עם הקהל שלי, כמו שאתם שמים לב, לא סתם חצי מהאנשים פה זה חברים שלי, שאיימתי עליהם שאם הם לא באים היום בערב, אז אני לא מפסיקה את החברות איתם. אבל סיפור, סיפור, למצוא את הסיפור שלכם, למצוא את מה שאתם יכולים להציע, ואיזה רגש אתם יכולים לעורר. כי הרגש הזה, זה המפתח מבחינתי בכל דבר שאני עושה בחיים, ובעבודה גם. כאילו, המחירה לא הופכת למערכת יחסים אם אין איזשהו סיפור תוכן מאחורי הדבר הזה. עוד דבר חשוב מאוד זה שפה אחידה. שפה שבעצם זה אומר, אם זה לבחור את הטקסטים הנכונים, בטון הנכון, להשתמש באותה תמונה בכל הפרופילים שלכם ברשתות חברתיות, כדי שיזהו אתכם. הבן אדם ראה את התמונה שלכם בפייסבוק, אופ, הוא ראה אותה גם בלינקדאין. פתאום זה תופס לו את העין, כי הוא כבר ראה את התמונה הזאת, והמוח כבר קודד אותה איפשהו, הוא זוכר אתכם יותר טוב. וזה בעצם אומר שאתם תהיו יותר בולטים, ותיכנסו יותר טוב לזיכרון של הקהל שאתם רוצים להגיע אליו, על ידי זה שאתם מחזיקים באיזשהו שפה גרפית, אישית וויזואלית. ודבר אחרון, דיברנו על זה קצת קודם עכשיו, ושיתופי פעולה וחיבורים, חשוב, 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 זה חלק בלתי נפרד מנוכחות, ממה שדיברנו עליו מקודם, לבחור את השותפים הנכונים שלכם, לבחור את הקבוצות. אני 15 שנה, אתה חוזר להיות... לבחור את הארגונים שאתם בקשר איתם, לבחור איפה אתם נמצאים, כי ככה א', אתם מחזקים את הערכים ואת החזון של עצמכם. אם אני עובדת, סליחה, מתנדבת באיזושהי עמותה, אני קיבלתי מזה כבר כאילו חיזוק למה שאני חושבת על עצמי, בסדר? לאיך שאני הייתי רוצה להתקבל בחוץ בעולם, וזה לא מחירה, זה עניין של באמת להרגיש שאתם מותג, שיש לכם חזון, שיש לכם ערכים, שיש לכם דברים שאתם משמרים איתכם בכל מגע כזה עם אנשים.
וגם על ידי חיבורים ושיתופי פעולה כאלה ואחרים, אתם יכולים להגיע לעוד קהלים שאולי לא הייתם נחשפים אליהם בכלל, אם לא הייתם עושים את החיבורים האלה. אם זה, אני אספר לכם דוגמה, פורטנייט, הבן שלי נורא נורא אוהב פורטנייט, ופורטנייט עושים המון שיתופי פעולה. הגיע פתאום הילד ואמר שהוא קם בבוקר, בשש בבוקר, כי יש מופע של כאן, של, מי זה היה אז? של טראביס סקוט, אחד הראפרים הגדולים היום בעולם של החבר'ה הצעירים, מסתבר, אני לא, אני הכרתי אותו רק כי הוא קרוב למשפחת קרדשיין שאני עוקבת אחריה, וטראביס סקוט הוא בן אדם אמיתי, הוא בחיים האמיתיים ראפר, והוא עשה את השיתוף פעולה הזה עם פורטנייט, שהביא גם הרבה יותר חיבורים של אנשים למותג של פורטנייט, וגם אנשים שלא הכירו את טראביס סקוט, נגיד כמוני, פתאום ראו אותו מופיע גם בפלטפורמה הזאת, ואז התחילו, אולי, אני לא, אבל אולי חלק מהאנשים התחילו לעקוב אחריו גם במקומות אחרים. אז שיתופי פעולה וחיבורים, לכו על זה, זה כיף וזה חשוב, וזה תמיד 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 נותן לכם ערך. אם אתם עושים את זה, כמובן עם האנשים ועם הקהלים ועם הקהילות שדיברנו עליהם, המקצועיות המתאימות למה שאתם מחפשים. היוש. כן. דיברת על לסדר פרופילים ברשתות החברתיות, זה בעצם אומר לבנות קודם כל לעצמך כרטיס ביקור דיגיטלי, ודבר שני, נוכחות דיגיטלית, כמו כל מותג, גם הבן אדם הוא מותג, והוא צריך לדאוג לנוכחות שלו בדיגיטל, וכל הכללים של שיווק דיגיטלי, וזה דברים שאין ברירה, חייבים ללמוד, כי כמו שאומרים, אם זה לא שם, זה פשוט לא קיים. לא משנה כמה את מוכשרת וזה, אבל אם זה לא שם, אף אחד לא ידע על זה. והיום אנחנו התאמנו בזה. בדיוק. היום היה לי יום טניה ארוך. אבל זה כבר נראה לי הרצאה אחרת בפני עצמה. זה, אני יכולה לדבר על זה כל הזה. אבל אנחנו מדברים באמת על נוכחות ועל לייצר מותג. אז התכונה, אם דיברנו על נוכחות, סיפור, שפה, שיתופי פעולה, התכונה החשובה ביותר לאנשי מחירות שרוצים להפוך את עצמם למותג, זה אמונה. דיברנו על אמונה במוצר, דיברנו על אמונה בארגון ובערכים שלו, אבל עכשיו אנחנו נדבר קצת על אמונה בעצמי, כי כשאני מאמינה בעצמי, ולא, אני אדם באמת מאמין, אני לא רואים עליי אולי, אבל אני אדם מאמין, אני מאמינה באנשים, אני מאמינה בעצמי, אני מאמינה שהכל יסתדר, אני מאמינה שאני ראויה, שאני מסוגלת. אמונה זה דבר שמחקרים מראים, עשרות מחקרים בנושא הזה מראים שביטחון עצמי זה תכונה שמקושרת להצלחה. ברגע שאתם מאמינים בעצמכם, אתם תצליחו יותר. ברגע שעשו איזשהו מחקר שבחן 17,000 מנכ"לים במשך 10 שנים ופרסמו אותו בהרווארד ביזנס ריוויו, ומצאו שלהיות בעל ביטחון עצמי זה גורם שמכפיל פי 2 את הסיכוי של מועמד להתקבל לתפקיד מנכ"ל. זאת אומרת, באמת אחד הדברים הכי הכי חשובים שאני יכולה להוציא אתכם מפה היום איתם, זה תאמינו בעצמכם. כשאתם מאמינים בעצמכם, היכולות הן אין סופיות, באמת. זה המוטיבציה לקום בבוקר ולהסתער על היום שלי, זה המוטיבציה של הלקוחות שלי לעבוד איתי, זה המוטיבציה של, של בעצם הארגון שאני עובדת בו, להציב אותי בחוד החנית שלו במחירות. ואנחנו מתקרבים לסיום, אני רוצה להראות לכם איזשהו סרטון קצר יחסית של בקטי שרמה. בקטי שרמה היא שחיינית של מים פתוחים אולימפית מהודו, היא תדבר בסרטון הזה הרבה על אמונה ועל מוטיבציה. אני לא יודעת כמה מכם שוחים באופן קבוע, אני שוחה מגיל 3, ואני נורא נורא אוהבת את החלק הזה בחיים שלי. אני, כשאני לא שוחה, אני נהיית מעצבנת ומתגעגעת למים. ואני שחיינית די טובה סך הכל, אבל אני לא יכולה להסביר לכם כמה אני מפחדת מלשחות במים פתוחים. זה מבחינתי לראות את הסרטונים שלה שוחה, ותכף אני אספר לכם איפה היא שוחה. זה פחד אלוהים, כאילו אני ממש, הסרטון הזה שלה אישר לי את כל הפחדים שלי, וגם גרם לי לרצות לנסות שוב פעם לשחות בים, לנסות לשחות במים, כאילו בים, בים פתוח, כי אני שוחה בבריכה בדרך כלל, אני לא מסוגלת לשחות בים, והסרטון שלה, מראים אותה, אני מראה לכם רק חלק קצר, כי באמת אין לנו כבר הרבה זמן, אבל הקריירה של בקטי שרמה היא בערך 10 שנים, היא יחסית צעירה, היא בת 32, יש לה שיא עולם בשחייה במים של האוקיינוס הדרומי, שאם מישהו מכם יודע איפה זה ליד אנטארקטיקה,
אז המים שלהם מגיעים כאילו לטמפרטורה שמתחת לאפס. היא גם חצתה את תעלת למנש, שזה התעלה שמחברת בין אנגליה לצרפת, וזה נחשב לאברסט של שחייה במים פתוחים. עשתה את זה בקצת פחות מ-14 שעות. היא השתתפה בהמון המון מסכים, זכתה במדליות, ייצגה את הודו באולימפיאדות ובהמון תחרויות, והיא כמו שאמרנו גם מאוד צעירה באופן יחסי. זה סרטון שאני ככה אישית ראיתי אותו לפחות איזה 7-8 פעמים, ואני כל פעם נזכרת מחדש למה אני כל כך אוהבת לשחות ולמה אני כל כך אוהבת לעשות את מה שאני עושה. אז אני מעבירה אותנו לשם. רגע. When you find yourself alone in an ocean with your thoughts, the dangers that you face are not just external, like whales, sharks, jellyfish, or even demotivating people. But the more dangerous demons you face are the fear and negativity inside you that tell you you're not good enough. You will never reach the other shore. You haven't trained enough. What if you fail? What will people think? I'm sure everybody is thinking right now how slow you are. We all have our own internal demons, don't we? In a day-to-day life, you can hide from them, behind your work or many other distractions. But like I said, in the middle of the ocean, there is nowhere to hide. I have to face my internal demons just as much I have to taste the salt in the sea, feel the chafing on my skin, and acknowledge the whales swimming beside me. I hate it, and I love it. I hate it because this sport shows me the side of myself that I don't want to believe exists. The side of me that is human and not perfect. Like the part of me that can't get out of bed in the morning and make it to practice. The side of me that gets so burnt out, so tired, that just wants to quit swimming. But I also love it because this sport has given me moments that I can look back on when I feel unmotivated. And they bring me to my knees because I feel so grateful. Many of you may not spend hours swimming nonstop, but who do you spend the most amount of your time with? You may share your external space with many others, but there is one constant companion that you all have, you. And yet, most of us may never come to knowing who we really are. I'm a daughter, an Indian, a swimmer, a student, but I am so much more. If you are not investing in yourself, not setting a path that brings you closer to you, no amount of success in life can bring you lasting joy or satisfaction. Even today, when I can't find motivation or joy in what I'm doing, all I ask myself is this the best I can do right now? And the meaning of my best changes. On some days, it means not giving up, continuing to swim in freezing water and setting a world record. But on many other days, it means getting over my depressing thoughts, stepping out of the house, and being able to do the daily chores. What does not change is that voice within, that internal compass which guides me to a better self every day. And I believe that a truly successful life is the one which is spent in the pursuit of becoming the best possible version of yourself when you take that last breath. Thank you. וואו, איזה יופי. מדהים. אני מתה על הסרטון הזה, אני פשוט, אתם לא מבינים כמה פעמים ראיתי אותו היום, בסדר? רק היום אולי איזה 3-4 פעמים. וזה סרטון ארוך, אם מישהו רוצה אני אשלח את הקישור אחר כך. זה באמת כאילו... טופל, כבר נשלח, בצ'אט, אל תדאגי. מה חשבתי לעצמי? זה מה שיש לי להגיד לכם. מה שבא... זה אני פה. זה קפצו למים, חבר'ה. תהיו אתם עצמכם, תאמינו בעצמכם, כי אתם בעצמכם מותג, כל אחד ואחד מכם. אתם לא חייבים להיות בר רפאלי, אתם לא חייבים להיות סף גודין, אתם לא חייבים להיות אף אחד, אתם חייבים להיות אבל הגרסה הכי טובה של עצמכם, ועם זה אתם תנצחו את הכל. אז תודה רבה לכולכם, אני ממש ממש נהנה מהמפגש הזה, מוכנה לשאלות ותשואות.
היה כל הכבוד, היה באמת מדהים ומרתק. אני רוצה להגיד דבר אחד שאני לקחתי מהסרטון שלה, היא אמרה שבתוך האוקיינוס אין איפה להתחבא. אני חושבת שזה אחד הדברים שא' מפחידים אנשים מלקפוץ למים, ולנסות ולהתנסות ולשלוח את לחמם, או מלהיות אנשי שיווק ולפגוש לקוח שהם לא ידעו מה לעשות איתו. וזה משפט שאני עוד אחשוב עליו היום. דבר שני, אני אגיד שאני מזכירה לך שאני לפני 9 שנים את העבודה שלי מצאתי בזכות זה שסיפרתי לך שאני מחפשת עבודה, ואת סיפרת למישהו שסיפר למישהו. אז כן, עצה מעולה. ותודה רבה, היה ממש ממש מרתק. תודה רבה. נהניתי מאוד חמודה. אני באה מהתחום של האימון, ואני גם בונה את עצמי עכשיו לאט לאט, וההרצאה הזאת באה לי בול במקום, של גם קיבלתי עצות של באמת מה אני יכולה עוד לעשות בהקשר של לקשור קשרים ולפתח ולצאת מעצמי. ולהעז, כי לי המון פעמים זה קשה, ואני ככה מתכנסת, ואני רואה שגם המפגש הזה, ואני רואה אותך, וזה מעורר השראה של יאללה, תקפצי למים, תראי איך איה עושה את זה כל כך יפה, מקסים, ותלמדי. אני לא יודעת אם את יודעת, אבל השחלות רועדות, לפעמים שיש... השחלות רועדות, ודווקא בגלל זה... כיף, כיף, כיף. בדיוק. אחרת איך נדע שיש לנו שחלות. נכון, אבל הנשמה שם, וההתרגשות שם, וההשראה. ההשראה שם, וזה לגמרי ניכר וזה עובר, וזה היה כיף ומהנה ומעניין, וגם לקחתי משם משהו, אני יוצאת מפה עם תכנים, עם מחשבות, אז תודה רבה. מתי שאת צריכה. תמודה. המצגת גם הוקלטה, נכון טניוש? אז מי שירצה אחר כך יקבל גם כמובן. בטח. מי רצה? כן? אני במעיין. היי! אני הייתי מרותקת כל ההרצאה, כי גם בגללך, אבל גם בגלל שהחזרת אותי, וואי, איזה כמה שנים טובות אחורה, אני הייתי דור טו דור, אני הייתי מהסליזים האלה, דור טו דור באנגליה. וזהו, יש לי שאלה, נגיד, אני בעיקר ידעתי שאני, כשאני מוכרת, והייתי מוכרת אחת הטובות, שאני מוכרת את עצמי. זאת אומרת, סיפור חיי, והייתי בצבא, והם נורא נהנו, אבל בתכונות את לא, כאילו, איפה האנרגיה נכנסת? כי תמיד הרגשתי שכשיש לי אנרגיה ואני באה בבוסט, אז אני כובשת, ואם אין לי אנרגיה ואני ביום רע, אז כאילו היום זה עובר לי, אני בעבודה די משרדית, לפעמים ניסויים, אז זה די עובר, מעביר את היום, אבל כשאתה איש מכירות, בלי אנרגיות, כאילו, זה פשוט אין. מסכימה, מסכימה. אבל מאיפה זה מגיע? מהקטע שלי, שכל פעם להילחם עם עצמי. כאילו, זה היה להרים את עצמי כל פעם מחדש. להאמין בעצמך. לא להילחם, להאמין. להגיד לעצמי, כמו שהיא אומרת בסרטון הזה, תקשיבי, זו בחורה שהיא אלופת עולם, בשחייה במים מתחת לאפס. זה כאילו, מבחינתי, הדבר הכי עזוי בערך שאפשר לדבר עליו. גם מים פתוחים, גם מתחת לאפס, כאילו, הזיה. והיא אומרת, יש ימים שלא בא לי לצאת מהמיטה, יש ימים שאני שונאת את הספורט הזה, שלא טוב לי, שאני נאבקת בשדים שלי. וזה בדיוק העניין הזה, אנחנו כולנו נאבקים בשדים, אין בן אדם אחד שלא חושב על עצמו דברים נורא נורא טובים, וגם לצד זה דברים נורא נורא רעים. אני כאילו אשקר לכם, אני אגיד לך שאני באתי להרצאה הזאת, כאילו, ולא אמרתי, וואי, מה, למה, למה את? מה יש לך להגיד בכלל? טניה יודעת בדיוק, היא ליוותה אותי מההתחלה ועד הסוף, וזה היה... בהתחלה היא אמרה לי, תרצי באוגוסט, בסדר? אז אמרתי, טוב, עד אוגוסט אני אשבור את הרס. ואז היא אמרה לי, בעצם פרסמתי את זה ב-22 ליולי, זה בסדר? אמרתי, גם, בסדר, גם עד 22 ליולי, רגע, אנחנו במאי, לא בעיה, סליחה, היינו בסוף אפריל, לא נורא, אני אמצא מה לדבר. ואז היא התקשרה לי, ביום הולדת שלי, ואמרה לי, יום הולדת שמח, מזל טוב וזה, מה את אומרת? 3 ליוני, מתאים לך להרצאה? אמרתי לה, יום השמיני למאי נשמה, מה? על מה מדברת איתי? אני צריכה איזה דרינק, איזה משהו בשביל להגיד לך כן, כאילו, את לא נורמלית. והנה, אנחנו פה, 3 ליוני היום, אם אני לא טועה, והרצאה כאילו, נכתבה, היא פשוט כתבה את עצמה, כי מהרגע שהתחלתי לדבר על זה, היה לי קל לכתוב את זה, והיה לי קל להתחבר לזה, ואני חושבת שברגע שאתה באמת מחובר מבין מה אתה עושה, ושמרי את זה בשבילך, נשמה שלי, אני כל כך שמחה שאת פה אחרי, לא יודעת כמה שנים שלא נפגשנו,
ברגע שאתה מחובר למה שאתה עושה, ברגע שאתה אומר לעצמך, קשה לי, אני צריך לגייס את כל האנרגיות שלי בשביל להיכנס עכשיו בדלת הזאת, או לתוך הים הזה, או לא משנה באיזה ג'וב שאתה לא עושה, בסדר? זה לאו דווקא קשור לאנשי מחירות, זה קשור באופן כללי, כמו שאמרתי מקודם, התכונות האלה הן אוניברסליות. כל בן אדם צריך להאמין בעצמו, כל בן אדם צריך לדעת שהוא מותג, בעיקר אם אתה צריך כל היום להיות מול אנשים ולייצג את זה, כן? אבל גם, כמו שאמרנו מקודם, בכל ג'וב שאתה עושה אתה מייצג את זה. בכל ג'וב שאתה עושה אתה מוכר את עצמך או את הכישורים שלך, או בעצם איזשהו רעיון שלך בתור עובד נורא נורא שווה. ואתה חייב, חייב, חייב להיות מחובר לדבר הזה, כי זה האנרגיה הזאת שאת מדברת עליה. רציתי לכתוב, נגיד, קסם אישי, והתלבטתי המון ככה, יש המון המון תכונות נוספות שהסתכלתי על כל מיני מחקרים וכו' שמציינים אותה, ואני החלטתי פשוט להכניס את זה למסגרת של הרצאה, כי אפשר לדבר על תכונות, רק על זה אפשר לדבר 3 שעות. אבל באמת, אני חושבת שאת מאוד מאוד צודקת. אם אתה קם לא טוב, אם אתה מגיע בלי מוטיבציה ללקוח שלך, זה כל כך כאילו מיידי החוסר הזה. גם אני זוכרת שהייתי נלחמת בעצמי, להיכנס לדלת, רגע, לפוק, רגע, רגע, נשימה. את יודעת, כאילו, והייתי יודעת אם הייתי, לפני זה יודעת אם אני הולכת למכור או לא. זה היה כאילו ככה. מה מחרת? ציורי שמן, ואז הייתי ראש צוות, ואז הייתי ראש... זה היה הכי סליזי, אבל כאילו, הרגת אותי עם הסרטון, וזה לא... אבל זה, אני הייתי מוכרת את האמת שלי, כאילו שבאמת האמנתי, גם לקחתי את הציורים הביתה לארץ, וכאילו, כאילו, כי באמת האמנתי במוצר הזה. חייתי את המותג. כן, חייתי את המותג לגמרי, כמה שנים בוא נגיד, אבל זהו, בזה זה נגמר. לפעמים בעלי אומר, לכי תעשי עוד איזה 200,000 שקל תחזרי, אנחנו צריכים. אבל זה לא. איוש, היה מדהים. אני בתור... בתור קולגה לתחום, אני חייבת לציין שאני 20 שנה בתחום מכירות, גם של כנסים, ואני שמחה שעשיתי שיפט למשהו אחר לגמרי. נכון, תגידו לאל בהצלחה. עייפתי, עייפתי, עייפתי. זה עבודה. אני מבינה אותך לחלוטין. אני מבינה אותך. אני חייבת אבל לציין שמישהו איש מכירות אמיתי, זה אף פעם לא נעלם לו. נכון, זה לא נעלם. אני חושבת שעובדה שנים בתור רשת מכירות, גם היום שאני מנהלת שיווק, אני ממשיכה למכור כל הזמן, אם אני פוגשת לקוח מסכן. נכון, נכון, זה כאילו בבלאד שלנו. מה זאת אומרת? זה משהו שהוא בלתי, אין מה לעשות. זו שיש לך את זה או שאין לך את זה. לגמרי, לגמרי. שזה לא חלק מהיעדים, שאתה לא קם בבוקר ויש עליך מין משקולת כזאת של יעדים, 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 ואתה משוחרר מזה, ואתה משווק או מוכר משהו שכאילו שזה לא, שאתה לא מחויב לזה, אלא בא לך, אז זה הרגשה אחרת לגמרי. האמת היא שהיום רוב החברות לא משחררות את אנשי השיווק מנושא היעדים דרך אגב. אני יודעת שאני אישית צמודה ליעדים של כולם. לא, אבל יש הבדל בין יעדים של מחירות, יש הבדל בין יעדים של מחירות של כסף שנכנס נטו לחברה. זה צריך להבין את זה, איש מחירות מכניס כסף. אני מבינה את זה לחלוטין, ואני בטוח שגם היום אנשי שיווק, במה שהם נמדדים, הם נמדדים גם על היכולת שלהם לתרום לרווחים של החברה גם, כי הם חלק מהפאנל הזה. זה לא נגמר, בחברות זה, אתה גם מתוגמל ואתה גם צריך לעזור למנהל המחירות להגיע ליעדים שלו, ואתה עובד עם מנהלי המחירות, גם אין מה לעשות. זה חלק מזה. זה בדיוק הטרנספורמציה הזו שדיברתי עליה מקודם, שהשיווק עושה מחירות, המחירות עושים שיווק. בכלל, האיש מחירות הכי טוב של אקספו, כן, כשעבדתי שם, היה איש תפעול. היה מנהל אירועים שכל אירוע היה דוחף את הלוגו של האקספו, של המרכז הירידים, לתוך הפריים, ג'פרי כמובן, יש פה אנשים שמכירים אותו ו... אנחנו כולנו מתגעגעים אליו מאוד, זה מנהל אירועים אגדי שעבד באקספו המון שנים, וכל פעם שהיה כנס שהצטלם, הוא דחף את הלוגו של אקספו, לתוך, של מרכז ירידים דאז, לתוך הפריים, כי הוא אמר, אני, זה המותג שלי, אני המותג, זה המותג שלי, אנשים כבר, הוא עשה מחירות מטורפות, והוא לא הכניס שקל לחברה, אבל הוא מחר, בזכותו חלק מהלקוחות חזרו שוב ושוב ושוב, וקנו עוד פעם ועוד פעם את האולמות של מרכז הירידים, והוא בכלל לא היה קשור למחלקת המחירות, לצורך העניין. היי, אני גם רוצה להגיד משהו. בטח, רונה.
אז קודם כל רציתי להגיד בקשר למה שהבחורה הקודמת אמרה שיש משהו, יש, כן, נראה לי, יש משהו באיש מחירות, אני מחזקת את מה שאת אומרת על הקטע של המותג, היכולת הזו של להיכנס לחדר עם אנשים שאתה לא מכיר, וכאילו להציג את עצמך ולבוא באיזה פסון וביטחון עצמי ולהגיד היי אני רונית או אני איה, לא משנה מאיזה מותג אני מוכר, אבל כאילו להביא את עצמי, זה בעצם אני המוצר כרגע, אני המותג, וזה יכולת מאוד חשובה. אני בכלל כל מה שאמרתי הזדהיתי מאלף עטף, כי אנחנו מלוות אחת השנייה שש שנים, אז לחלוטין כל מה שאמרת זה כאילו אני שומעת את עצמי מדברת וזה... וזה מדהים, ולהתייחס לשאלה שנשאלה על איך מעבירים בעצם את הקשר הזה מלקוח אחד, מישות מחירות אחת לשנייה, אז נכנס פה אפקט באמת של צוות, שזה גם מאוד מאוד חשוב, החיבור התוך צוותי הזה, ואני יכולה להגיד בקשר בינינו, שאני קיבלתי לקוחות שלך, גם כשעבדנו וגם עכשיו, שקודם כל התחושה היא להיכנס כמובן לנעליים מאוד גדולות, זה איזה נשימה עמוקה ולהגיד, חבר'ה, אני לא היה, אני אעשה את הבסט שלי, ובעיקר לעשות הרבה הכנה על מי הלקוח, מה הקשר, לשמוע ממי שמעביר את הלקוח הזה, מה הנקודות חולשה, מה הנקודות חוזק, איפה לתת את הדגש, פשוט לעשות שיעורי בית קצת על הלקוח, לפני שנגשים אליו, ואז את באה גם הרבה יותר מוכנה, והמחירה היא אחר כך יותר נוחה. וחוץ מזה היה מאמן, ותודה רבה. תודה רונה. תודה רבה. תודה. אני גם רוצה להגיד משהו. נטע. מה זה נהניתי? איזה כיף, אני כל כך, אתם לא מבינים, כל כך שמחה שאתם... ממש, ותניה יודעת, אני לא מצליחה להגיע להרצאות האלו, אבל לשלך ממש פיניתי זמן. תודה רבה. אז אני באה מעולם הפרמה. אני נציגה רפואית, ואני מתווכת בין הטיפול או הציוד הרפואי לבין הרופא, ואני מרגישה שמה שגורם לי להיות נציגה טובה, זה שאני ממש מאמינה שזה גם יעזור לרופא, וגם יעזור למטופל, שפחות יכאב לו, והוא יהיה לו יותר קל. אני ממש מרגישה שאני במין שליחות, וגם לרופא, זה יחסוך זמן, זה יהיה לו יותר קל. אז ברגע שאני יודעת, בתוך תוכי שאני הולכת לעשות משהו טוב לשני האנשים האלו, זה גורם לי להיות, אשת מחירות, יש מוצרים שאני לא מצליחה למכור. כי אני יודעת שהם פחות, וגם אני אומרת, הם פחות, אם אתה רוצה, אבל ויש מוצרים שאני אפה עליהם, כי הם באמת בנשמתי. ואתה בטח מוכרת הכי הרבה. כן, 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 כי אני יודעת שמביאים ערך, אז אני חושבת שלהיות אשת מחירות, זה באמת כאילו להרגיש את זה ממפנים, להרגיש שאת קמה בבוקר כדי לעשות למישהו יום יותר קל. לגמרי. וגם ממש ממש נהניתי מהרצאה, כי באמת להביא את ה... מחירות שאפשר לעשות אותה מצוין בדבר אחד, אבל למכור את עצמי בתור מותג, זה פתאום וואו. אני לומדת שיווק ואני עדיין כאילו, ברגע שזה מגיע לשים את עצמי בפרונט, והאודיט הזאת הייתה וואו, אני עכשיו הולכת להקשיב לשוב ושוב, כי באמת יש משהו נורא... תקשיבי, זה 14 דקות של קסם הודי עם המבטא הזה, אני אומרת לך, לא, לא, כאילו בפעם שלנו שראיתי את הסרטון, הייתי כזה... אמא, למה זה גם שחיינית, זה גם המבטא ההודי החמוד הזה שלה. אני פשוט לא הפסקתי לראות את הסרטון, ואני ממש ממליצה לכם, כי הוא משהו לקום איתו בבוקר וללכת לעבודה. ממש מדבר בדיוק על הכאבים שלנו, ועל ההצלחות שלנו, ואני שמחה שהתחברת לזה. תודה. אני יכולה לך להגיד אנקדוטה קטנה, מה זה מותג. אני 8 שנים, הייתה לי חתימה, יעל מכנס, ובאיזשהו מקום פשוט הפכתי יעל מכנס. זה היה השם שלי. את יודעת כמה אנשים עדיין אני רשומה אצלם בתור איה מהטירה בגש? בכלל עבדתי שם לפני 20 שנה. וזה נקרא מותג, אז יקרה היה מהמם, ואני אומרת שלום, אבל היה מקסים, באמת, כל הכבוד. ביי ביי. פתאום, אתה רוצה להגיד משהו גם? אוי, סליחה, מאיה. דברי, מאיה ואחר כך מתן. מאיה, אהובה, היה, קודם כל היה מדהים, מדהים, מדהים. את בכלל באת לי בול בזמן, ואת מבינה למה. נכון. עם ההרצאה שלך. אנחנו צריכות לשבת על זה. כן, ממש, אני עם עת, אני יושבתי וגם רשמתי. איזה אהובה.
זה אמנם נושא אחר לגמרי, אבל הכל מאוד מאוד מתחבר, ואת היית מדהימה, וזה היה מעניין, וזה היה מרתק, וזה היה מעשיר כל כך, ואת היית עם ביטחון, ובכלל לא ראו שאת משקשקת ושאת פוחדת, והשחיינית זה היה, אני לא הכרתי דרך אגב, אני קראתי לרותם לבוא לראות, אנחנו אחרי זה נשב ונצפה בזה ביחד. דיפי בשביל רותם. כן. אז ממש תודה. מאיה, יש שתי ילדות, חברות של הילדות שלי, אני רק עושה זה, ששתיהן שחייניות, וכאילו אני הולכת לבריכה כמו איזה זקנה עם הבגד ים שלי וזה, ורואה את הבנות שלה, בנות 12 ו-10 שוחות שם כמו קרישות, ואני אומרת לעצמי, וואי, כאילו, מה אני עכשיו אכנס לבריכה? למה, מה יש לי לשחות? אני יכולה ללכת הביתה בחזרה, כי אין לי מה לשחות שאגם ורותם במים, כאילו, אין תחרות בדבר הזה. ווואלה. אני שמחה שזה, אני נורא מתחברת לזה. כן, אז ממש טובה. אני מאחלת לך המון בהצלחה בחוויה החדשה שלך. אני חושבת שמאיה הולכת להיות מדריכת הורים, והיא עובדת עכשיו על להרים את העסק שלה בתחום הזה, ואני חושבת שזה באמת, אני שמחה שמצאת פה ערך במפגש הזה. לגמרי. שלך, אם את צריכה עזרה תמיד. תודה. אני רוצה להגיד לך, איה, שממש, ממש ממש בזמן הנורא מדויק הזה, ואני חושבת שאני הייתה מדהימה, אני רק לא עושה את זה מלא זמן, ובאמת נורא טבעי, זה יותר... תודה. ממש, ואני רק מאמן. תודה. אני ככה שומעת את הבנות, ואני מבחינה בחוש השישי הזה, שיש לך את זה של המחתרות, אני חושבת שזה ממש... ממש כישרון נראה לי, צריך לזה. יש לכם שיש לכם את זה לכל בנות המחירות פה. בסדר, הייתי צריך להיעזר, אבל אני פה, אם את צריכה עזרה, ויש פה צוות לא קטן של אנשי מחירות ונשות מחירות. כן. כיף, אנחנו עוד נקבע לנו לאיזה קפה. בכיף, אני אשמח לסרטון. בכיף. יש אותו כולם יקבלו, כולם יקבלו סרטון, כולם יקבלו. תודה שמרית. מתן, אתה רוצה להגיד? אני גם אשמח להגיד. כן, אני אשמח. רגע, מתן, אחר כך שרית. האמת שזה פעם ראשונה שאני מגיע להרצאות של אונו. אני עדיין סטודנט. ככה... גם אנחנו, מתן. מתן ואני היום התקשקה, דיברנו, סליחה, בלינקדאין, ככה בעצם כאילו, מתן, הגעת לפה, נכון? איך זה כל כך מסמך אותי. האמת שלפני משהו כמו חודש פתחתי לינקדאין, כי התחלתי באמת לחפש עבודה בתחום. מעולה. ובאמת הרגשתי שיש פה הרבה כלים שקיבלתי, דברים שלא ידעתי לפני זה, דברים שחזקו לי. ובאמת אני עכשיו משוכנע שטניה, אם יהיו עוד דברים, אני פה. מה זה אם? יש לנו מלא דברים, מלא. נרשמתי להכל, טניה, נרשמתי להכל. יופי, יופי. וגם יש לנו... נניח לך. יש את ההקלטות. את ההקלטות ראית כבר? עוד לא הספקתי, רק קיבלתי את זה, טניה. אז כן, יש לו גם תואר על הראש. בקיצור, אתה יכול להגיד, אני לא למכללה לדבר. אנחנו יכולים לדבר לא רק על זה, כל דבר, תושיט יד, תשאל שאלה, אנחנו אחד בשביל השני, בסדר? לא משנה מה אתה לומד, אנחנו בקריה כולנו סטודנטים. מתן, אתה עוד תמצא את עצמך מעביר פה מפגש, אני אומרת לך כבר. בעזרת השם. אני רואה את ה... אני מזהה את זה. למה בעזרת השם? לא צריך שם, צריך טניה. יאללה, טניה, סגרנו. בואו, נדבר אחר כך. תודה לכולכם. בכיף, תודה. יש עוד מישהו שרוצה להגיד משהו? כי אנחנו עוד מעט קוראים את הזום. אני אשמח. סליחה, מאמי. בבקשה, דברי. קודם כל רוצה לפרגן לך בענק, שהיה מהמם, מעניין, ובאמת כאילו נהלתי מכל שנייה. זה דבר ראשון. דבר שני, הייתי רוצה להתייחס למשהו שיכול להיות שעבורך הוא היה סופר שולי, כאילו משהו שזרק כזה על הדרך בהרצאה, שדיברת על זה שכאילו יצאת מגדרך והוספת מרצים לפייסבוק שלך וללינקדין ולכל כמיני כאלה, אז כאילו אני ממש מצד אחד הזדהיתי, כי זה לגמרי כאילו אני, המחשבות שרצו לי בראש, חודש אחורה, חודשיים אחורה, שגם התחלתי לעשות את זה, זה היה ממש מבחינתי לצאת מגדרי, אבל אני תופסת עצמי בן אדם מופנם,
ובגלל זה אני לא אשת מחירות. וזה נורא הפתיע אותי, נורא נורא הפתיע אותי, שכאילו זה רץ לך בראש בכלל, כי את כאילו סופר חברותית, סופר כאילו, אתה יודע, את עושה את הבונדינג מהר, אין לך בעיה אפילו עם המרצים כאילו, אתה יודע, לדבר איתם שיחות סרק. אז זה כאילו נשמע לי כל כך כאילו, מה, המחשבות האלה בכלל עוברות לה בראש? מה זה עוברות? את לא מבינה, כמו רכבת שדורסת אותי עוברות. כאילו, אני ראיתי את כל מיני אנשים מהתואר התחברו למרצים, ואמרתי, כאילו, פתאום ראיתי שיש לנו חברים משותפים, לי ולדוקטור צלרמייר, או לדוקטור אייל מעוז, או לכל מיני איזה. היום ראיתי שיש לי 64 חברים משותפים עם חנה רדו, את מבינה? כאילו, אני אומרת לעצמי, מה? איך הגעתי לה? איך זה קרה הדבר הזה? זה כאילו קסם מטורף מבחינתי. עכשיו, זה לא היה קסם, זה היה עבודה. זה היה להגיד לעצמי, וואלה, תלחצי על סנד, מה יקרה? תלחצי על שלח חברות. מה הוא יעשה? הוא ירביץ לך בשיעור, הוא יקלל, הוא יעליף אותך מהקורס. מה הוא יעשה? ייתן לך נכשל? לברות שיש כאלה שיכולים, כן? אין אף מרצה ש... אני לא, לא, לא הולכת מכות בגדול כפרה, פשוט חבל לי על הצד השני. אז שרית, לכי על זה, תקשיבי, זה פשוט עשה לי פיד אחר לא, לחלוטין. לא, אני כבר אחרי, אני כבר אחרי ולגמרי, וכל הפוליטיקה וכל הפוסטים החכמים שלהם, כאילו, לגמרי מעניין. זה סתם פשוט כאילו... היה לי מוזר לשמוע את זה ממך עכשיו בהרצאה. אני לא... זה מחמאה ענקית בשבילי, אבל היא לא מגיעה לי כפרה, כולם מפחדים, גם אני. אני אולד סקול, אני אולד סקול, אני כאילו בתואר הזה רק קפה על עצמי איך בכלל נרשמתי לתואר השני הזה, ואיך הגעתי למצב שבו אני עושה תואר שני בכלל. זה משהו שהרבה מאוד שנים לא פתחתי בפני עצמי את האופציה הזאת. ותראי כאילו כמה דברים השתנו בשנה האחרונה, וכמה, אנחנו מדברים על טרנספורמציה לא מעט, כמה אנשים עוברים שינויים, למרות שהם חושבים, וואלה, כאן אני בת 47, מה תואר שני עכשיו? אבל הנה, פתאום, תוך שבוע, אני רשמתי לתואר השני הזה, ואני מרוצה סופר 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 מהדבר הזה. זה פתח לי את כל המיינדסט של איך לחפש עבודה, איזה שפה לדבר, איזה אנשים להכיר, איזה ג'וב לחפש, הכל נהיה אחר לחלוטין ממה שחשבתי שהוא יהיה לפני שנה, שנה וחצי. וזה המון, אין ספק, צריך המון אומץ, ולא, זה לא, אני לא מכירה בן אדם שתמיד כל הזמן הוא הגרסה הכי טובה של עצמו, ותמיד כל הזמן הוא הכי אמיץ בעולם. אנשים, יש להם פחדים, אנשים, יש להם את השדים שלהם, כולנו, כולנו. אין אחד שלא אומר לעצמו, וואי, למה שהוא יוצא לדבר איתי? למה שאופר צלרמייר יאשר את החברות שלי? למה, מה יש לי להציע לו, כאילו? אבל הנה, עובדה, אישר. אולי מבחינתו אני עוד אחד מהאנשים שעושים לו, שמציעים לו חברות ומגדילים את מצבת החברים שלו, ואולי, אולי יש איזה משהו שבעתיד אני אביא לו ערך. אני יכולה להגיד לך שדיברתי עם מרצה אחת שלנו, שאני מתה עליה, על הכלבה שלה בכלל. נתתי לה ערך במקום אחר לחלוטין ממה שהיית, כאילו, דיברנו על משהו אחד, ופתאום היא שיתפה באיזה סיפור עם הכלבה שלה, וחיברתי לה איש מקצוע לטפל בכלבה, ופתאום נהיינו best buddies, כאילו, מהדבר הזה, מה הסיכוי, מה הקשר? אבל הנה, תמיד כדאי, את יודעת, זה יותר קל להגיד, אבל just do it, זה באמת המשפט הכי טוב שאפשר היה להמציא. וגם בסופו של דבר, גם דיברנו על זה במפגש עם גדיר, בסופו של דבר כולנו בני אדם. כולנו בני אדם ומתישהו צריכים משהו, ובאמת יחסי חברות שיש לנו עם המרצים בתור, זה משהו מאוד מאוד מיוחד. אני עם אופר צלרמייר בטרימסטר הראשון התכתבתי על משהו שעבר... עליי ברמה האישית, מקצועית, והייתי מאוד עבודה. והוא לא היה צריך לעשות לי את זה בכלל, אבל זה בא מתוך התעניינות שלו ואכפתיות שלו. והבנתי שבעצם הוא לא רק מרצה, הוא מנטור. ואנחנו חייבים מנטורים כאלה לחיים, ויש לנו המון עוד אנשים כאלה בתואר. מיכל שפירה היא פשוט דואגת לנו לכל צעד, כמו לתינוקות, שאנחנו נלך ונלמד ללכת כמו שצריך. ובאמת מקסים. אז אנחנו סוגרים את ההקלטה. תודה רבה לכולם, מי שהיה פה.